הבעיה זה עם אלה שהפיצו את הקורונה ושמסתם רוצים להפיץ עוד כמה דברים משודרגים. והמלחמה הגדולה בחיסונים, זאת מלחמה ממש קריטית, כי אנחנו יודעים שיש כאן אנשים עם כוונות זדון, וזה עשוי להיות הדבר שיממש את התוכניות שלהם לקראת הסדר העולמי החדש, חס וחלילה אם יצליח זממם. אבל למרות זאת, נראה לי שהמלחמה העיקרית, כמה שחשובה המלחמה הזאת שאנחנו עכשיו עומדים בה נגד החיסונים, המלחמה העיקרית היא לבאר את השקר, לבאר את השקר מקרבנו, וזה בכמה חזיתות. כיוון שהתכנסנו כאן בכל זאת על נושא החיסונים, אני אתחיל מחזית החיסונים, מהשקר של פירר, ואחר כך אני בעזרת השם אלך לחזיתות העוד יותר חשובות שצריך בהם למגר את השקר. אז לגבי השקר של פירר, כולם שמעו על המכתב שהתפרסם. אני ממליץ באותו קו שהזכרתי ללחוץ שם על שלוחה 77, ואז תשמעו הודעות מפורטות על נקודה נקודה איך מפריחים את כל הטענות שלו במכתב. אני רק אתמקד בנקודה אחת שהיא כל כך ברורה שלא צריך להיות מומחה גדול. הוא כתב במכתב שאין כל סכנה. איך אפשר לכתוב דבר כזה שכל אחד יודע שהניסוי הסתיים לפני כמה חודשים ספורים, ואם יש איזושהי תופעת לוואי שיכולה להיות נוראית, כי ב-22 תופעות לוואי שהם עצמם רושמים על האריזה, מה שיש, מה שאפשר לקרוא, יש תופעות מאוד מאוד נוראיות, סרטן, מחלות נורולוגיות, וזה בסך הכל עבר מאז כמה חודשים. אם זה קורה אחרי חצי שנה, שנה, שנתיים, אף אחד לא יכול לדעת. אז בא יהודי ואומר אין כל סכנה, ואחר כך אחריו רבנים, יש כאן רב בראש ישיבה בירושלים שגם כתב אין שום סכנה, שהבחורים הלכו להתחסן, אין שום סכנה. כל מי שיודע בבירור שהדברים האלה הם דברי שקר, יודע גם בבירור שאותו יהודי אומלל, רבי אלימלך, מכר את נשמתו לשטן. כי הוא עשה כאן פגיעה נוראית שמסכנת 7 מיליון יהודים, סכנות חמורות. גם מעצם החיסון וגם מצורת ההשתלטות שרוצים להשתלט עלינו באמצעות החיסון הזה. ומספיק שנהיה ילדים טובים, זה גם כבר השתלטות. איך הוא מחר? כשמוכרים צריך לקבל משהו, אם קיבל או אוים או משהו אחר, אני לא יודע. אבל על כל פנים ברור שמשהו כאן מסריח ביותר. אולי אני אציע תרחיש איך יכול לקרות שאדם גדול כזה, אדם ענק, מומחה לרפואה בסדר גודל עולמי ואיש חסד בסדר גודל עולמי. חשבתי אפשרות, לא יודע. היה שווה לו לשטן להשקיע עשרות שנים במעשי חסד. השטן שונא מעשי חסד, זה האויב הכי גדול שלו. היה מוכן שיבוא יהודי וימכור ויקים אימפריה של חסד, יעזור לעשרות אלפי אנשים, חסד, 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 הוציא ממנו את היצר הרע, את היצר הרע. הוא עשה את זה בלי יצר הרע. פתאום כדי שעכשיו בחנוכה תשפ"א, הוא מוריד את השלטר, חוזר היצר הרע, לא יודע של מה, אולי כבודו שירד בכל התקופה הזאת. זה גם צריך אולי להזכיר, כי זה קשור לענייננו,
הוא בהחלט ירד מכוחו כאיש הרפואה העולמי בזמן הקורונה, מאחר שהוא הפסיק להיות פופולרי. הוא זה שאמר לאדמור מבלז, לחסידות בלז שהוא שייך אליה, לא לחשוש מהקורונה, כך הם התנהגו. לי ידוע, זה לא פורסם, שגם אנשי הפלג הירושלמי, שהם אמרו, עמדו בראש החזית, לפתוח את הישיבות, יהיה מה שיהיה, אפילו שהממשלה תכניס את כולם לבית סוהר, מה שיהיה, הם עשו את זה רק אחרי ששאלו את הרב פירר, והוא אמר להם שאין כאן סכנה. אז אותו פירר, שהוא עצמו אמר לכולם שאין סכנה, פתאום זה נורא מסוכן, פתאום צריך להביא חיסונים בשביל זה. מאוד מסוכן. אז למה זה חשוב לנו לדעת? ויותר מזה, עוד נקודה. יותר מזה, שאלו אותו, וזה אני שמעתי אישית מאחד מאנשי גדולי הפלג הירושלמי, אני התווכחתי איתו. מה קורה כאן? איך אתם יכולים להרשות דבר כזה? תאסרו. פירר אמר. אז מה אם פירר אמר? הוא משקר. אתה אומר שהוא משקר, אני סומך עליו. אז בסדר, אבל תחכו חודשיים. תחכו חודשיים. הגיוני? כל אחד אומר חכות חודשיים, לפחות תראה משהו. פירר אמר שזה דחוף. הוא אמר שזה דחוף. איך יכול להיות שאומרים שזה דחוף? פשוט מאוד. אלה היו ההוראות של אנשי הסדר העולמי. בערוץ וירוס טבעי של הרב אמנון יצחק הופיע לאחרונה ציטוטים של הגדולים שלהם. הם אמרם, עצמם אומרים, הנסיך צ'ארלס, יורש העצר הבריטי, אותו אחד שהוא ראש ה... איך זה נקרא? מועצת הכסף, הכספים העולמית, איך זה נקרא? אני כבר לא זוכר. לא, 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 זה בדבוס, מה שיושב בדבוס. הוא אחד הגדולים שלהם, הם בעצמם אומרים, הם אומרים עכשיו נוצר חלון של הזדמנויות. אנחנו, אם אנחנו נחמיץ את זה עכשיו, אנחנו הפסדנו. אחד אמר, השעה כבר בורחת. יש לנו עכשיו את האפשרות לעשות סדר כלכלי חדש בעולם, יציבות בעולם. ראש הממשלה שלנו אמר, פחות או יותר ככה, בפתוס גדול, ראשי המדינות הנאורות הגיעו להכרה שיש כאן הזדמנות בלתי חוזרת לייסד, לכונן, סליחה, את הסדר העולמי החדש. הם אומרים את זה, אז למה אנחנו לא מאמינים? הם אומרים את זה, אבל הם אומרים שהחלון ההזדמנויות הזה הולך לצות, אם הם לא יצליחו תוך חודש, חודשיים, להשתלט על העולם, לשכנע אותו לקחת את החיסונים ולשעבד אותו, הם מפסידים את ההזדמנות. זאת אומרת, זה חשוב לעשות את זה מיד, לא לחכות חודשיים. אז השליח שלהם בארץ ישראל, השליח שלהם בארץ ישראל בא ואומר, חייבים לעשות את זה מהר, לא לחכות חודשיים. ואותו אחד, וזה הסיפור הנוראי, מתחיל רק, גרף איתו כמעט את כל גדולי ישראל מכל הזרמים. תשאלו את הרב סופר, תשאלו עוד רבנים שמנסים להחתים רבנים גדולים על עצומה להימנע מהחיסונים, לפחות להגיד לא לקחת עכשיו, אני חושב שאפשר לספור אותם על אצבעות של שתי ידיים. איך אני יודע? כי רב אחד אמר לי, כשיהיו 10 אני חותם. אז כנראה עוד לא הגיעו 10. נורא והיום. איך עושים דבר כזה שכל כלל הרבנים מצטרפים לשקר הגדול ביותר בהיסטוריה? אם פעם לא הבנתי איך בא השואה, היום אני מבין. לדעתי האישית,
זה נובע מכך שכבר שנים המון אנשים יודעים שאצל הרבה מאוד מהרבנים, לא יודע אם רוב, מהגדולים, בכל המגזרים, אני לא מדבר רק על מגזר אחד, בכל המגזרים יש סביבם אינשי דלא מעליה. רבנים זקוקים לתמיכה, אחד בן 90, הוא לא יכול לבדו. דרך אגב, הבעיה תמיד גדולה יותר אצל אחד שאשתו נפטרה, והוא עכשיו תלוי גם פיזית מי יביא לו ארוחת בוקר, הבעיה עוד יותר גדולה. האנשים האלה תלויים באנשים אחרים, והאנשים האחרים האלה, אם הוא זכה, אז הם אנשים צדיקים, אם הוא לא זכה, זה אנשים שמשתלטים עליו, נותנים לו את האינפורמציה שהם רוצים, לוחצים עליו לקבל את ההחלטות שהם רוצים שיקבל, והרבה פעמים תמורת כסף, תמורת כל מיני דברים אחרים, ומסתירים מהעם הרבה פעמים את מצבו הבריאותי, אם הוא כן מבין מה שמדברים עליו, לא מבין מה שמדברים עליו. וזה נכון בכמה מקומות, ידוע לי במפורש בכמה מקומות. אני הייתי עד לשתי מקומות כאלה. למשל, ידוע לי שבמקרה של ה... ידוע לי, זה אני שמעתי, לא בררתי, אבל זה נראה לי מאוד מסתבר, שכשהרב פירר הגיע עם אריה דרי לשכנע את אחד מגדולי הרבנים הספרדיים, הוא בסופו של דבר אמר לו, אני לא יכול לחתום, אני לא יודע מה קורה כאן, אני אומר לכל אחד שיעשה מה שהוא מבין, זה מה שהוא היה מוכן. למחרת בעיתונים, הרב פירר מפרסם מכתב שהוא התבקש על ידי הרבנים לחקור, כשגמר את החקירה הוא הלך אליהם, ועכשיו על דעתם ובשליחותם, משהו כזה, הוא כותב את זה. לא דעת ולא שליחות, במקרה הזה, כמה שידוע, זה היה נגד דעתו של אותו גדול. אז שוב, דעתי שהכל התחיל בגלל זה שאנחנו טבענו כבר בבוץ של שקר שנים על שנים, הרבה אנשים ידעו מה קורה בחצר הזאת ובחצר הזאת ושתקו, לא כדאי לגלות, יהיה מחלוקת, מי יודע מה יהיה, וככה חיו, וזה גרם לנזקים נוראיים. קודם כל, הנזק הכי גדול, שלקחו את אחד הדברים החשובים ביותר בעם ישראל, וזה דעת תורה של גדולי ישראל, וריסקו את זה. אבל חוץ מזה, בהרבה נושאים שהם ציפור נפשנו ברוך ניוס, פשוט לא היה להם אכפת, הסכימו, זה קנה אותם ככה וזה קנה אותם ככה, ואז קרו כל מיני דברים, לא רוצה עכשיו לפרט מה, שהיו ממש בעוכרי עם ישראל. ונדמה לי שהיה כאן מהלך של מידה כנגד מידה. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, אם אתם מתנהגים בשקר, בצורה מאפיונרית, אני אעמיד עליכם אנשים, אם אפשר לקרוא להם אנשים, שהם השתמשו בשקר, הם השתמשו בטרור, הם השתמשו בכוח, כדי את אותם שיטות מאפיונריות והרבה הרבה יותר גרוע להפעיל על עם ישראל. וזה מה שקורה היום. עד כאן דיברתי על מה שהציבור הדתי צריך לחזור בתשובה. אני לא יודע כמה יש כאן מהציבור שאיננו דתי, להשתמש במילה חילוני אפילו שאנשים לא אוהבים את זה, אבל זה בשביל הקיצור. בעצם אנחנו רואים כאן את התופעה שאנשים מאמינים למיינסטרים, לזרם המרכזי. בנושא של הקורונה, מאמינים למה שהזרם המרכזי אומר, משרד הבריאות העולמי,
ראש הממשלה, כל התקשורת המגויסת, מאמינים על מה שהם אומרים. כששומעים מישהו שאומר הפוך, כגון אנחנו, אלה משוגעים, אלה הזויים, זה קבוצה שולית. זה בעיית המיינסטרים. חביעה ולום. מה קורה בציבור החילוני? המיינסטרים של הציבור החילוני, שאני הייתי שייך אליו והתחנכתי בו בתור מדען במכון ויצמן, זה היה מיינסטרים שאמר שכל היהדות זה קשקוש אחד גדול, אין בורא לעולם, העולם נברא לפני 6,000 שנה, אתם השתגעתם? יש הוכחות מדעיות שלא? קראו לעצמם נאורים, מידה כנגד מידה, עכשיו אלה שמנגד קוראים לעצמם נאורים, אילומינטים. הם קראו לעצמם נאורים. אני קיבלתי שטיפת מוח שאין בכלל שום הווה מינה שהדתיים צודקים. זה פולקלור נחמד. הרב יואב אלון. עד שזכיתי לחזור בתשובה וגיליתי את האמת והשתחררתי מהמיינסטרים. הציבור החילוני היום צריך לראות, להסתכל על הקורונה, לראות איך המיינסטרים בעניין אחד משקר, ולהבין שאולי גם בעניין השני הוא משקר. מה שהמיינסטרים החילוני אומר זה גם שקר. בפרט שהיום התעוררו שערי תשובה בזכות הקורונה, אנשים כבר מתחילים לראות שמשהו קורה כאן. נפתחים שערי תשובה. לפני 30-40 שנה, כשנפתחו שערי תשובה, שאני זכיתי להיכנס בהם, אמר מי שאמר, הצרה הגדולה של הציבור הדתי היא שהחילוניים תפסו את כל שערי התשובה. והיום, חס וחלילה, ניתן להם בבקשה שיכנסו, אבל גם אנחנו צריכים להיכנס לציבור הדתי. וכאן רציתי להגיד שאני בעצם עשיתי כאן דבר נורא ואיום. כלכלה גדולה ואני צריך לתקן אותה. אני בא להגיד לציבור החילוני שיתחילו לבדוק טוב טוב מה אמת ומה שקר. לצפצף על המיינסטרים, כל אחד לעצמו. אז איך אני בא ואומר להם, תראו, אבל כל המערכת החרדית זה הכל מבוסס על שקר. אז איך הם יחזור בתשובה? אני כאן תוקע גול עצמי. צריך להבין שהשקר כל כך התרבה בעולם, התרבה אצל הציבור החילוני. זה לכאורה השקר אחד הגדולים שיש. אין בורא לעולם. שהוא חדר גם אל קודש הקודשים, קודש הקודשים, ציבור היראים לדבר השם, גם אליו חדר השקר ובצורה חמורה. אז זה לא פותר אף אחד, כל אחד צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליו ורוצה שהוא ילך בדרך האמת. שהוא ילך בדרך האמת, ונכון, היום קשה מאוד לברר. יש לי כאן עוד סיפור אישי, אבל אולי כבר עבר הזמן בגדול. בתמציתיות, בסדר. היה לי... מלכה? קרוב. יהודי שהיה מאוד קרוב אליי. הוא הלך לעולמו אתמול. הוא נפטר מקורונה בארצות הברית. אבל אני חושב שהוא לא נפטר מקורונה, הוא נרצח. קודם כל בגלל שאותם אנשים שילחו את הנגיף הזה, זה כבר רצח, אבל גם בלי זה. אדם שמקבל קורונה יכול להתנצל בקלי קלות. יש תרופות. בארצות הברית היה ידוע התרופה של
הרופא החבדניק דוקטור זלנקו ממונרו, שגילה שתרופת המלאריה הידרוקסי כלורוקווין, כמה שידוע לי, ב-3,000 מקרים שהוא ניסה עבדה בלי אפס. הרב של אותו קרוב שלי שנפטר היה חבדניק, הוא הכיר את זה טוב מאוד. הוא לא רצה אפילו להציע לו את זה, כי הוא ידע מה תהיה התגובה שלו. אמרתי לו, אבל זה הוצא מהחוק. ארגון הפשע, ארגון הבריאות העולמי, הכריז על זה באמצעי מרמה שזו תרופה אסורה כי היא מזיקה. זה נעלם מהמעדפים. אבל יש כאלה שיודעים להשיג את זה בארצות הברית, יש גם, שמעתי בכנס מוצאי שבת, שגם יודעים להשיג את זה בארץ. הוא לא יזה אפילו להגיד לו, כי הוא ידע שההוא עם ה... הוא לא יכול להאמין בדברים כאלה, שאם ארגון הבריאות העולמי אוסר, אז זה לא בסדר. אז ארגון הבריאות העולמי רצח אותו בגלל שהוא לא אפשר לו לקבל את התרופה הנכונה. במקום זה שלח אותו למכונות הנשמה. וככה הוא נפטר. אני כמובן גומר. הבן שלו כתב, שמעתי בחדשות על המחיר היומי של מגפת הקורונה, והגיעו בארצות הברית אני כבר לא זוכר מה המספר, מתים. האבא שלי הוא המספר הבא. האבא שלי הוא מספר. הפכו את האנשים למספרים, שוכחים שיש אחריהם אדם, שוכחים שיש אחריהם סיפור. אבל מה שהוא לא יודע, שבכוונה הופכים אותם למספרים. הם מעוניינים במספר גדול. הם רוצים הרבה מתים. אותו קרוב באמת מת מקורונה, כביכול נרצח מקורונה, אבל אחרים גם שלא מתים מקורונה, הם עשו שהם מתים מקורונה, הם רוצים לנפח את המתים על מנת להשיג את ההישגים שלהם. אולי אני רוצה לגמור בתפילה שאנחנו אומרים כל בוקר לפני קריאת שמע. אוי חדש על ציון תואיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו, ברוך אתה השם יוצר המאורות. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הרב סופר, בכבוד. הרב שטרן... דניאל. דניאל. תכף זה. לא צריך, אחי. זה עובד. בכבוד. דבר, תצא קצת, יש שם... חכה רגע, תגביע את זה. אני אחזיק את זה ואתה רק תדבר. שוב שנה. תעזוב את זה אתה. ככה תדבר, עם לחיצה יותר חזק. כבוד הרבנים, עם ישראל יקר, בראשית דבריי אני מבקש סליחה ומחילה מכל מי שיחשוב וידמיין שהתכוונתי או לא התכוונתי. אני לא מתכוון לשום דבר, ואני לא הולך לדבר כנגד אף אחד. אז אני מבקש מראש מחילה מכולם. אני בא לספר לכם עובדות, ועם עובדות קשה להתווכח. ואין החי מכחיש את החי.
אז לי קוראים אהרון שטרן, והקדוש ברוך הוא זיכה אותי שאני רב מתפללי קבר דוד המלך, ואני רב קהילה חשובה בבני ברק, והחל מחג הפורים שנתוודעתי למחלה הקשה הזו, קורונה, יש מחלת קורונה, עזבתי את הלימוד תורה, עזבתי את כל העיסוקים ופיניתי את עצמי להציל יהודים. חברתי לרופאים, חברתי למרפאים טבעיים, למצוא דרך שיהודים יוכלו להתרפות מהדבר הלא נעים הזה. והקדוש ברוך הוא זיכה אותי, ויש לי רופאים שעונים לחינם אין כסף 24 שעות ביממה, ואני בעצמי טיפלתי למעלה מ-2,000 איש. אני בעצמי נכנסתי לבתים, וזה גם הזמן להגיד תודה רבה לכל הרופאים והרופאות, האחים והאחיות שמוכנים להלביש את הברדס הלבן הזה, שללביש אותו כל הגוף מזיע בצורה נוראה ואי אפשר לנשום. אבל אני נכנסתי לבתים, נתתי זריקות, פתחתי ורידים, נתתי עירוי, חילקתי תרופות, לא אני, על ידי הרופאים. אבל אף אחד לא בית, כולם חיים וקיימים. אז יש קורונה, זו מחלה לא נעימה, אבל מתגברים על זה. ומי שלוקח את הטיפול בהתחלה, עובר על זה מאוד מאוד בקלות. ואני רוצה לספר עובדה אחת נוראה. הגעתי ליהודי יקר בשם ניסים כהן. היהודי הזה גר לבדו בבית, ואדם שגר לבד בבית, אז הבית לא בדיוק כל כך נקי ומסודר. היה לו סיטואציה שלו היה 80. הבאנו לו חמצן, הבאנו לו תרופות. עבר עוד יום, הבנתי שאם הוא נשאר בבית, הוא לא יוכל, הוא לא ישרוד. אין ברירה, חייבים לשלוח אותו לבית חולים, זה פיקוח נפש יותר מאשר שהוא יישאר בבית. הזמנתי אמבולנס ושלחתי אותו לבית חולים. אבל לפני ששלחתי אותו לבית חולים, הכנסתי לו לתיק של התפילין אנטיביוטיקה, סטרואידים, את התרופה פלאקווניל, שמן לבונה, כדורי מורין גבי, משקה קמבוצ'ה, ואמרתי לו, זה בתוך התפילין שלך, את זה לא יקחו לך, תשמור על זה חזק חזק, אל תעזוב את זה. ואני מרים, הכניס אותו לבית חולים ישר לטיפול נמרץ. נעלו עליו את הדלת, חיברו אותו לחמצן. הוא אומר, יומיים לא נכנסו לחדר. ואני כל שעתיים אומר לו, עכשיו אנטיביוטיקה, עכשיו פלאקווניל, עכשיו את זה, עכשיו את זה. בבני ברק הוא כבר נרשם כמת. עיריית בני ברק רצה להפחיד את האנשים, רשמו נפטרים, היה רשום ניסים כהן. הכל מתועד אצלי. יומיים לא הסתכלו עליו, אחרי יומיים שהוא התאושש, הוא החל להסתובב בחדר. אז האחות רואה בטלוויזיה, היא נכנסה פנימה, היא צועקת, יש אלוקים. אז העבירו אותו למחלקה אחרת, קלה יותר. אז טיפלו בסוכר, פתאום טיפלו בו. זאת אומרת שדענו אותו למוות. על מה ולמה? אני אישית לא מבין. יש חיסון בעולם, ואם אכן זה חיסון טוב ואמיתי, אשרי מי שעשה את זה. אבל כולנו יודעים שהחיסון הזה הוא חדש. וכולנו יודעים שבכל דבר חדש יש סכנות. וצריכים לחשבן את הסכנה מול סכנה. אני לא ראיתי שאנשים מתים מקורונה. אני מבין שאנשים נרצחו מקורונה. אני אכוון אתכם. אני מטפל באנשים החולים. אנשים לא מתים, אלא שהרופאים קשה להם עם הברדסים, ואנשים לא מקבלים את הטיפול הנכון, אנשים שמים אותם בבידוד, אנשים נכנסים לדיכאון, המחלה עצמה יכולה לגרום לדיכאון. הטיפול הוא לא נכון. תגידו לי מריי ורבותיי,
אנחנו היינו עכברי מעבדה ושפני ניסיון של מנגלה. למה עוד הפעם? יש שלוש מדינות בעולם שהתחילו את החיסונים, וישראל משוויצה שהם הכי הרבה, והכי הרבה רצים הציבור החרדי. אתם לא נורמליים. על מה ולמה? שוויץ עשירה קנתה לכולם חיסונים, לא רק 3 מיליון חיסונים למיליון וחצי איש. יש כאן 7 מיליון איש במדינה. קנו לכולם, והם מחכים. נראה את היהודים קודם, מה קורה איתם. הם מחכים, להם יצטרכו לחכות במקום שאנחנו נחכה, שהם יהיו השפני ניסיון. אנחנו השפני ניסיון. אז הביאו מידע לרבנים, מי שהביא מידע לרבנים שגו, יותן את הדין על כך. מי שמורה לאנשים להתחסן, הוא כמו קסטנר שאמר ליהודים, תלו לרכבות. הוא רוצח. איתו את הרבנים, איתו אותם. ממיתים שואה. ועם ישראל לא מבין את זה. יהודים יקרים, בואו נעזוב את החלק של החיסונים. הקדוש ברוך הוא, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, הוא ישמור על עם ישראל ויגן עליהם מכל רע. אמן. אני שמעתי מצדיקי אמת. תגידו לי, אתם חושבים שבאמת אפשר כאן בארץ ישראל, שזכינו להגיע לכאן אחרי 2000 שנות גלות, אז אני לא נכנס עכשיו שאם זה התחלה של גאולה או סוף של גלות, אבל אנחנו פה, הגענו פה לארץ ישראל. לא עצרו. פעם שמעתי דרשה של מרן הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא דיבר על יום העצמאות, כן להודות לקדוש ברוך הוא על המדינה, לא להודות לקדוש ברוך הוא על המדינה. אז הוא אמר לאנשים דבר מאוד חכם. רבי שמעון בר יוחאי נוסע לבטל גזירה בדרך בא לו שין דלת, קוראים לו טלמליון. מה אתה רוצה? באתי לעזור לך לבטל את הגזירה. התחיל רבי שמעון לבכות. ריבונו של עולם, שפחת שרי, יש לה מלאכים, לי רבי שמעון בר יוחאי שולחים שין דלת, לי לא שולחים מלאכים שיעזרו לי, אבל אומרים זה רצון הקדוש ברוך הוא, שכך יהיה. צעק הרב עובדיה יוסף, מרן שליטה, מה אכפת לי בן תמליון, מה אכפת לי בן גוריון? כך שאנחנו פה, להודות לבורא עולם. אמן. אז אנחנו כאן, אז מה? אז כתוב, ולא תקיע ארץ אתכם. אז אני רוצה לכם עוד משהו. סליחה שאני טיפה מעריך הרב. פה בירושלים יש כאן מצדי תועבה. ובכל הארץ. אז מה אתם חושבים? הקדוש ברוך הוא ייתן שזה ימשיך הלאה? הוא רוצה, כנראה. זה לא יכול להימשך הלאה. זה לא יכול להימשך, זה ייפסק. זה ייפסק. תקראו ספר שופטים. עם ישראל היה לא בסדר, נהיה מלחמה, הגיעו הפלישתים. אחר כך חזרו בתשובה ותשקוט הארץ, 40 שנה, 80 שנה. הקדוש ברוך הוא לא מוותר. אין ויתור. יש הרב של החורבה, הרב שמחה הכהן קוק. הרב שמחה הכהן קוק הוא הרב של רחובות. הוא סיפר לי, כאן בקבר דוד בהר ציון, במאבקים שלנו לשמור על הקדושה של המקום. הוא אמר לי, פניתי לקדיש של ירושלים, ואמרתי לו, הרי אתם המוסלמים, זה גם חמור בעיניכם. אז בואו תפגינו נגד המצדים האלה. אמר לו, הקדי, אתה צודק, מחר תשובה. אתם יודעים מה היה התשובה? לא הולכים להפגין אתכם, כתוב לכם בתורה ולא תקיע ארץ אתכם באזנותכם עליה, שיקיע ארץ אתכם והיא תהיה שלנו. שמעתם ערבי? ערבי מבין, יהודי לא מבין. נכון, אמת. אתמול התקשר אליי פועד משכם, הוא עובד אצלי לפעמים, הוא רוצה עבודה. שאלתי אותו, פועד, יש חיסונים אצלכם? הוא אומר לי, שייח, הוא קורא לי שייח, לנו יש ג'ינג'ר. הוא אומר לי עוד דבר, השייח שלנו במסגד אמר לנו, יהודים מג'נונים, לוקחים חיסונים, עוד 3 שנים, כולם מתים. ערבי מבין.
מה כולם רצים לקחת את החסדים? מה בוער לכם? מה קרה? חכו מיליארד בני אדם. נראה אם זה אמיתי או לא אמיתי. מה קרה? מי מת? הרבנים אומרים מי מת? אולי נרצחים, לא מתים. אני אגיד עוד דבר קטן, ועם זה נסיים. פרשת ויגש. נפגשים תרי משיחים, שתי המשיחים נפגשים. יהודה ויוסף. על מי המאבק? על בנימין. בנימין אומרים, בספרים הקדושים, בנימין זה עם ישראל. יהודה זועק, איך אעלה אל אבי? מי זה אבי? אבא שבשמיים. והנער איננו איתנו. והנער איננו איתי. עם ישראל לא איתי. אבל אני אומר לכם, אני רוצה לענות לי תשובה ליהודה. הנער הוא כן איתנו. הרב אילון דיבר לחילונים. אבל גם החילונים הכי רחוקים, הם אומרים בעזרת השם. הם כולם צועקים, אלוקים תעזור לי. כולם יודעים שיש אבא שבשמיים. מוריי ורבותיי, אנחנו זקוקים בעת הזאת לדבר אחד, שכל כל אותם האנשים שדואגים לחיסונים, תוציאו מכתבים, לא על חיסונים, תוציאו מכתבים שעם ישראל יחזור בתשובה שלמה. אמן. תוציאו מכתבים שעם ישראל יתאחד מחר. אמן. כאיש אחד בלב אחד. אמן. עם שק ואפר נזעוק לקדוש ברוך הוא שנזכה לגאולה ברחמים. אמן. לדאוג לעם ישראל שלא יהיו אנשים רעיבים. אמן. שלא יהיו מסכנים. אמן. ושווה בצדקה. אמן. יש כל כך הרבה מה לעזור, ובמיוחד בפרט הזה שכל כך הרבה אנשים נפלו. אמן. כל כך הרבה אנשים במצוקה. לחייך אחד לשני, שיהיה אחדות מופלאה בינינו. אמן. על ידי זה נביא את הגאולה השלימה. אמן. אני חייב לספר לעם ישראל עוד סיפור אחד. תדעו לכם, עם ישראל, היה לי סבא מבעלי תחנות הקמח בבני ברק. הוא ישב פעם אצל החזון איש, והוא שאל אותו, רבי, 2000 שנה זה מה שקיבלנו מדינה ציונית? באנו לארץ ישראל, זה מה שקיבלנו? רצינו משיח, רצינו בית המקדש. אמר לו החזון איש, גם הערב רב מגיע להם את החלק שלהם. הם יקבלו את זה ראשונים. זה לא ייקח הרבה זמן. הוא אמר, גם 50 שנה זה לא הרבה זמן. אנחנו כבר 70 שנה. שאל אותו הסבא שלי, ומה יהיה אחר כך? אמר החזון איש, מה שיהיה אחר כך אני מנוע מלהגיד לך, אבל תקופת המעבר תהיה מאוד מאוד מסוכנת. ואנחנו יודעים בתקופת המעבר, נגמר השלטון פה בארץ, זה נגמר. עכשיו יש שלטון של בורא עולם. אנחנו מחכים בקרוב ממש המפץ הגדול ביותר, ההופעה האלוקית של פעם ב-6,000 שנה שאנחנו מחכים לה בקרוב ממש. וידעו כולם כי להשם המלוכה, דוד מלך ישראל חי וקיים. אני מודה לרב שטרן על המילים החמות. אנחנו, מי שלא התפלל מנחה, אז התארגנו שם לתפילת מנחה. אנחנו כבר התפללנו כאן מנחה. אני כבר התפלל שגם. אבל אני נותן קודם כל הרב אורי סופר לדבר. אני אסגור את הכפתור שלו. אני רוצה לשמוע את הרב אורי סופר, רבותיי. כולכם רוצים לשמוע אותו, נכון? אז רבותיי, בואו נשמע את הרב אורי סופר מדבר. בבקשה. יש ינוקה בישראל. מי שרוצה ערק לימונה אחרי זה יבוא ויקח. ויסקי דארץ ישראל יש לי. אני שמח לראות עוד יהודים, לפחות יש מניין יהודים שיודעים את האמת. כתוב שבאחרית הימים האמת תהיה נהדרת. הרבה מגדולי התנאים ביקשו שהגאולה תגיע, אבל הם אמרו,
ולא אחמינה. יתה ולא אחמינה. שיבוא, אבל אני לא רוצה להיות אז. אנחנו עכשיו, כל הנוכחים פה, אנחנו רואים בעינינו מעט מההבנה מה זה יתה ולא אחמינה. אנחנו נמצאים במצב שהשקר חוגג, עושים חגיגת חיסונים, מנורות, בלונים, אולי בהרצליה זה לא נמצא, אבל בבני ברק מתחמים שלמים, בונים אוהלים, בלונים, מנורות, חגיגה, חגיגת בחירות. מה הבחירות? חיסונים. אנשים חושבים שהם הולכים לקבל את הגואל שיגאל אותם מהקורונה, מכל הכאב והצער, שעוד מעט זה כבר כמעט שנה? זה האמת תהיה נהדרת. אני לא צריך להאריך, כי כבר העריכו קודמיי על השקר הנוראי הזה של הקורונה, שקר שהתחיל מזה שהשתיקו את כל הרופאים שהציעו תרופות מצוינות, השתיקו אותם, מחקו את הסרטונים שלהם מהאינטרנט, מהיוטיוב, מכל דרך שהיא, הביאו למצב שאנשים נכנסו לפאניקה, אין תרופה. ההוראה של ארגון הבריאות העולמי היה שאסור לרופאים לטפל, שילחו אותם לבתי חולים. בבתי החולים הפקירו אותם, רצחו אותם. כל מי שיודע את זה, כל מי שיודע על ההפקרות הנוראית שהייתה, על ההפקרות במניין מספרי המתים, ההפקרות במה שהיה בכל התעמולה הזאת, אז הוא יודע גם לא להאמין לחיסונים. הרי הכל יוצא מאותו מקום, מאותו מקור. לצערנו, ואני רוצה בזה לענות על מה שאמרו קודמיי, לצערנו, הרבנים הצדיקים שכל היום וכל הלילה יושנים מעט שעות ביממה, ויש להם רק דלת אמות של הלכה בחייהם, הם לא מאמינים שיש כזה שקר, הם לא מסוגלים לקלוט שאפשר לשקר עד כדי כך. הם לא מסוגלים להאמין בזה. הם אומרים שזה דמיונות. הם תמימים. זה מה שהם אומרים. ומהסיבה הזו, אז הם הולכים, הולכים עם הזרם. אנחנו צריכים להודות לבורא עולם שבנושא הזה הבדילנו מאלה שטועים, ולהתפלל עליהם, הם בשר מבשרנו, עצם מעצמנו. אנחנו אבל צריכים לדעת שזה חלק, ובזה אני אסיים, אני אדבר קצר, זה החלק של המלאק בבריאה. הכוח של המלאק זה להסתיר את הדברים, להסתיר את עצמו, לא לחשוף את רישותו. כשהמלאק בא להילחם עם ישראל בספר דברים, הם היו נראים להם ככנענים, הם התחפשו. הקדוש ברוך הוא עזר שאז עם ישראל התפללו, אם נתון תיתן את העם הזה בידי ואחרמתי את הריהם. הם לא אמרו את המלאק, כי הם לא ידעו, המלאק הסתירו את עצמם. גם בעוד שלבים בהיסטוריה, כל המלחמות של המלאק זה בצורה של הסתרה. אבל אם אנחנו כאן, כל אלה שנמצאים פה וכל אלה שישמעו אותנו, אם אנחנו נחשוף את השקר שלהם, נחשוף אותם, נגלה אותם בפשעם, בזה אנחנו מחלישים את הכוח שלהם. ברגע שאנחנו נגלה מי הם באמת, הכוח שלהם ירד לאפס, ובזה הם יתבטלו. לעמלק יש שלושה כלים שבהם הוא מצליח לטמא, להכשיל, להפיל. זה הנקודה הזו הראשונה, הכוח הכי חזק שלו, מה שאנחנו לומדים בתורה הקדושה בפרשת בשלח, שכתוב על המלאק
שהוא היה מגיע מחוץ לענן, וכל האנשים שהיו יוצאים מהענן, ענן היה פולט אותם, או שהם היו דמאים, צריכים טבילה, אז כתוב שהמלאק היה מטמא אותם. רש"י שם מביא, אני לא רוצה לפרט. הכוח הראשון שהמלאק זה טומאה. הכוח השני של המלאק זה אכזריות, כמו שהנביא מתאר בספר שופטים. על מלך המלאק שהוא היה קוצץ למלאכים שהוא היה כובש את האצבעות בידיים וברגליים, והיה שם אותם מסביב לשולחן שלו, והפירורים של השאריות הוא היה זורק מהשולחן, וכולם היו שם נגררים ומנסים להשיג איזה פירור לאכול. הוא היה נהנה מהציור הזה שהיה לנגד עיניו, והמלאכים שמנסים לרדוף אחרי פירור קטן עם ידיים ורגליים קטועות. זה אכזריות, זה עוד כוח של עמלק. הכוח השלישי של עמלק זה הפירוד. עמלק עם הפירוד שלו הוא מצליח לכבוש, יבקש להיות נפרד. עם ישראל זה העם היחידי שיכול לנצח את הכוח הזה. כתוב שאין הכיסא שלם של בורא עולם עד שהמלך יתאחד, יתבטל. ראשית אלוהים המלך, המלך הוא היחידי שקוראים לו עם ראשית גויים, ועם ישראל הם העם היחידי שיכול לבטל אותו, וגם כן בשלושת הנקודות האלו שציינתי. האחדות שלנו חייבת להיות אחדות מלאה. לצערי אני שומע אנשים שמדברים, מה מפריע לך מי שלוקח חיסון? מקסימום שימותו, יהיה פחות אנשים, השכירות ירד, מחירי הדירות ירדו, יהיה פחות אנשים בעולם. רבותיי, זה המלאק. זה רק המלאק יכול לחשוב דברים כאלה. יהודי חשוב לו חיים של כל אחד, לא משנה אם זה גוי, אם זה ישראל. הצלת נפשות, הצלת חיים, זה הדבר החשוב ביותר לעם ישראל. על ידי אחדות, על ידי אהבת ישראל ואהבת האדם, אנחנו נכניע את עמלק. הנקודה השנייה, האכזריות הנוראית של עמלק. אנחנו בנים של רחל אמנו, כולם הרי יודעים. רחל רצתה להיות אשתו של יעקב אבינו, אבל היא לא הייתה מסוגלת לראות איך שאחותה שמלבישים אותה שמלת כלה נכנסת לחופה, ויעקב אבינו יזהה שזה לא המיועדת לו, והיא תתבזה. היא הרגישה רע עם זה, היא גילתה לה את הסימנים. רחל אמנו הייתה הראשונה שהראתה לכל העולם שהיא לא מסוגלת הרגשה של צער למישהו, אכזריות שיכול להיות למישהו. היא הייתה מבטלת את הרצון הכי קרוב לליבה, הרצון האינטימי ביותר. היא הייתה מוכנה שאפילו היא לא תהיה אשתו של יעקב אמנו. היא לא האמינה שיעקב יסכים להתחתן עם שתי נשים שהן שתי חיות, שזה אסור על פי ההלכה. הייתה בטוחה שיעקב לא ייקח אותה. הייתה מוכנה לוותר על כל העתיד הרוחני שלה בשביל שלא יקרם צער למישהו. זה ההפך הכי גמור מאכזריות. וכמובן קדושה. אנחנו חייבים להתחזק בקטע הכי קשה היום בדור האינטרנט והסרטים ומה לא. להתחזק בקטע של קדושה, אני חושב שכל אחד מבין את זה, לא צריך לפרט. ברגע שיש לנו את שלושת הכלים הללו, אנחנו מכניעים את עמלק.
כל מה שדיברו קודמיי, הרב אילון, על הסדר העולמי החדש, ועל כל מה שקורה, אנחנו אני מבין שאנחנו יודעים את זה, שהכל בא מהכוח הנוראי הגדול העצום הזה של עמלק. ברגע שאנחנו מתחזקים ומחזקים את קרובינו וידידינו ומכרינו וכל מי שבא איתנו במגע, באהבת ישראל, ברחמים בלי גבול, לבטל את האכזריות הנוראית של אלה שרוצים לדלל את אוכלוסיית העולם בדרכים נוראות. והדבר השלישי, לחזק את הקדושה, קדושת הלב, קדושת המחשבה, קדושת העיניים, כל ענייני הקדושה. קדושה זה מלשון להיות פרוש מהלכלוך ומחובר לבורא עולם. החיבור לבורא עולם נותן לבן אדם עוצמות אדירות, אדירות ונוראות. מביא לו רפואה, מביא לו ברכה, מביא לו ישועה לו ולכל הסובבים אותו. תראו שבהפחדות הנוראיות שהם עשו בקטע של הקורונה, תראו מה הם גרמו. הם גרמו שרופאים יפחדו להיכנס ולטפל בחולים. הם גרמו לעלייה מטורפת של מתאבדים, עלייה מטורפת ונוראית בכמויות האנשים שקיבלו בעיות נפשיות של מחלות נפש ודיכאונות ופחדים. אני ראיתי לעיניי שתי בחורים, אחד מול המקום ששם אני מלמד, בחור שכבר לא היה מסוגל לראות את הבדידות הנוראה בו הוא נמצא, הוא פשוט קפץ מהמרפסת, הוא התאבד. עוד סיפור מזה, באזור קרוב אליי גם כן ראיתי כזה דבר. הדברים האלה זה דברים שהם לא יחפרו לעולם. דמם של כל האנשים וכל היהודים בקצוות תבל שנפגעו נפשית, מדובר בעשרות, אולי מאות, מיליוני איש שנפגעו נפשית, ומי יודע איכן יהיה להם תקנה מכל התעמולה השקרית והמטורפת של הקורונה. אנחנו עם האחדות שלנו, עם אהבת ישראל, לתת לאנשים כמה שיותר רוגע ושלווה ושמחה. הרפואה הכי גדולה גם לגוף זה שלווה ושמחה. כל הרופאים האמיתיים טוענים שפחד מביא מחלות, פחד מחליש והורס את מערכת החיסון. אהבה ושמחה ורוגע מביא לאדם בריאות, עוזר לרפות אנשים. בתקופה האחרונה ניסיתי לארגן הרבה כינוסים של רופאים עם רבנים, רופאים אמיתיים, לא רופאים שכפופים לממסד ושרושמים להם מה לדבר, אלא רופאים שמקטטים רגלם בחינם, שעות הם נוסעים מהדרום מהצפון לבוא ולהגיד את מה שלא מרשים להם לומר בתקשורת. רופאים שבאים ואומרים, תשמעו, מערכת הבריאות פשטה את הרגל, הרפואה הקונבנציונלית ברובה פשטה את הרגל, למחלות רבות הם לא מציעים היום תרופות, הם רוצים שאנשים ימשיכו להיות חולים, הם לא רוצים שאנשים יבריאו, כל התרופות הן בסך הכל מקפיאות את המצב, אבל לא מרפות מהשורש. רבותיי, לא להאמין לרופאים, בואו תראו, אנחנו יכולים רק על ידי רפואה טבעית, רפואה של בורא עולם, לא רפואה של חברות תרופות של שמרוויחות מאות מיליארדי דולרים. על ידי רפואה טבעית אפשר לרפות, אפשר להגיד 99.9 מכל המחלות, ולגמרי לרפות מהשורש. רבנים שמעו את זה, נהיו בערב. רבותיי, בורא עולם אוהב אותנו. כנראה בגלל החטאים והאבונות שלנו, אז האמת נהדרת בהרבה תחומים. אבל אם אנחנו נתקרב לבורא עולם, רבותיי, לדבר אליו, הקדוש ברוך הוא שומע אותנו מכל מקום, מכל פינה, בכל מצב. הקדוש ברוך הוא רוצה שנדבר אליו, שנשיר אליו. שבת זה הזמן שאפשר לאגור
כלים רוחניים לכל השבוע, אבל גם באמצע שבוע, בכל מצב שבן אדם נמצא, אם הוא מדבר לבורא עולם, הוא מרגיש קשר, מרגיש חיבור, אומר לקדוש ברוך הוא, אנא השם עזור, תראה לי את הדרך, תראה לי את הצורה שבה אנחנו אמורים לעשות נחת רוח לפניך. הקדוש ברוך הוא עוזר לכולם. אני רוצה, אולי נעשה את זה, הרב מסכים. קומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו ותמלוך עלינו ותמלוך עלינו תגיעו, חברים יקרים, תגיעו. אנחנו עוד מעט מתקרבים לקרב באר דוד ולכותל, אז תגיעו בבקשה. אנשים מתחילים להגיע, תגיעו. מקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו ותמלוך עלינו ותמלוך עלינו אם אנחנו לך מתי תמלוך בציון תמלוך בציון בקרוב בימינו לעולם ועד ירושלים עירך לדור ודור לנצח נצחים ועינינו תראנה תראנה מלכותך הרבי מלובביץ' אמר שהמעשה הוא העיקר, נכון? המעשה הוא העיקר. איפה המעשה שלנו? מה אנחנו צריכים לעשות בפועל בשביל להעיר את כולם? כי כולם רובם רדומים. בכל המגזרים רדומים. גם אנחנו החילונים, אתה מקשיב? יש לנו את הפייסבוק שהשתיקו אותנו, זאת אומרת אין לנו קשר. מה עושים כדי לעורר את העם? לפועל, תכלס. רבותיי, משהו חשוב. עם ישראל היקר, אני רוצה לומר עוד דבר אחד. למה לא עונים לי אבל? קודם כל. שנייה, יענו לך, סבלנות. שאל, יענו לך. אני אדם שלמדתי בישיבות ליטאיות. אצלנו, הכל מאוד שכלי ולוגי. שאלו אותי, בכי אתה מאמין בכל הקונספירציות? אז קודם כל, הם ממש לא מעניינים אותי, אני לא זקוק להם. אבל אני אמרתי לאותו אחד, אני אומר זה לכם עם ישראל. אתם יודעים למה אני עומד כאן? מה הזכות שלי שאני עומד כאן? כי לפני השואה, היה איזה משוגע אחד שהסתובב בהונגריה, והוא דפק בבתי כנסיות, הוא אמר, יהודים תברחו. ובאו כל מיני אנשים והסבירו שהנאצים הולכים לרצוח את כולם.
אנשים לא הבינו למה, איך זה יכול להיות? אירופה נאורה, השכלה, מה אנחנו בימי הביניים? להרוג, לחנוק, אנשים לא הסכימו, קונספירציות, בלוף, שקל. אבל הסבא שלי נכנס לו לאוזן והוא אמר שלא ניתן נבואה אלא לשוטים, אז אם הם שוטים, אז אם הם מדברים אמת, אז צריכים לברוח, ואם הם משוגעים, אז לא ניתנה נבואה אלא לקטנים ושוטים, אז צריך לברוח. אז הוא לקח את אבא שלי, היה ילד בן 10 חודשים, ואת אשתו, והם עלו לארץ לפני השואה. אז הם כאן והם נשארו לרחם השם עלינו. אז זה לא שאלה אם אני מאמין או לא מאמין, אבל אני לא יודע למה מתכוונים קונספירציות, אבל יש דברים שלצערי, מזמן שבאתי לכאן למקום הזה בהר ציון, יש הרבה דברים שאני יודע ולא ידעתי לפני כן, ויש הרבה דברים שלא צריכים בכלל לדבר עליהם, וגם אין שום עניין להפחיד אנשים, אין בזה שום עניין, זה לא נותן כלום, זה לא יעשה כלום. נזכור כולם, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו והוא יושיענו, והוא יגלנו שנית וישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי, והוא יכריז, אין גאלתי אתכם אחרית כראשית לדבר אחד בלבד, להיות לכם לאלוקים, אני השם. יהודים יקרים, תחיו כמו הבעל השם טוב הקדוש, וככה מורי ורבי עטר את ראשי, זכותו יגן אלינו, הרב ליבוביץ, כותב בספרו, שאמר הבעל השם טוב, עם כל הגדלות שלי, אני מאמין בקדוש ברוך הוא באמונה פשוטה. יש שם קדוש שנקרא א', ב', ג'. יש בורא עולם, הוא שומר עלינו. אם מישהו שואל מה לעשות, אני אגיד לכם מה לעשות. מהרגע הזה ואילך, כל יהודי, קודם כל, תרימו עיניים לשמיים ותגידו, אבא אני אוהב אותך. אבא אני אוהב אותך. אבא אני אוהב אותך. ואבא, רוצים לשמח, אז כל אחד יקנה את הקיצור שולחן ערוך, וילמדו את ההלכות, וכל דבר שאנחנו עושים, האם אני משמח את בורא עולם? אז אני עושה. בורא עולם לא ישמח? אני לא עושה. ואם אני לא יודע, שב ואל תעשה. לעשות חיסונים לא יודע. שב ואל תעשה. אני אוהב אתכם עם ישראל, תאמינו לי, תברחו לקדוש ברוך הוא, אין איפה לברוח, רק לקדוש ברוך הוא, תברחו אליו, הוא יציל אותנו. עכשיו תענו לי על השאלה. חיכיתי בסבלנות. בזכות נשים. בזכות נשים. דבר עלינו, בזכות נשים צדקניות נגאלנו. את יודעת שראו אותך. תגידו לנו מה לעשות. את יודעת שראו אותך לאדם. ראו אותך לאדם. הקדושה והצניעות של הנשים נגאל. בזכות התפילות והדמעות של הנשים נגאל. מה שבורא עולם רוצה מאיתנו זה להתחיל מלמטה. קוראים לזה בזוהר הקדוש התערותא דלתתא. אנחנו לא רואים הצלחה מלמעלה, לא על ידי שאנחנו מפעילים את גדולי הדור ולא את ראשי הממשלה. לא משנה איפה, בעבודה, בבית כנסת, ברחוב, להגיד לו, יש שקר בעולם, יש הסתר פנים, אסור חיסונים, צריך להתקרב לקדוש ברוך הוא, לעשות תשובה, כל אחד משהו מסוגל, תפילות והתקרבות לבורא עולם ואהבת חינם, איך אומרים, גמילות חסדים, תלמוד תורה לגברים, גמילות חסדים לכולם וצניעות לנשים, ובזכות זה הגאולה תבוא מיד, תכף ומיד, בעזרת השם, בחג הפסח הזה נזכה להביא קורבנות פה בירושלים. אנחנו רואים שכל הדרכים חסומות. בורא עולם כנראה רוצה את הלב שלנו, הוא רוצה את הדמעות שלנו. בורא עולם רוצה את התשוקה שלנו אליו, את הבקשה שלנו אליו להיגאל, ולהיגאל ברחמים. אין לנו דרך אחרת. ניסינו, הפעלנו. יש כאן יהודים שבזבזו עשרות, מאות אלפי שקלים בכל מיני דרכי פעולה. הכל חסום. כנראה זה מה שבורא עולם מבקש.
קורונה מבקש ההתאחדות מלמטה, מהידידים, מהשכנים, בכל מקום שלא יהיה, לדבר ולומר, יש שקר בעולם, אנחנו רוצים לגלות את האמת, האמת נמצא רק אצל הקדוש ברוך הוא, להתחבר אליו, להתפלל אליו, לנסות כמה שיותר לקיים את המצוות בשלמות עד כמה שאפשר, ולדבר אחד לשני ולומר לו, אל תאמין לתקשורת, התקשורת כולה שקר, כולה רמאות, האמת נהדרת, האמת נמצאת אצל יחידים, אצל אנשים שבאמת אין להם נגיעות, לא ממון, לא כסף ולא כבוד, הם רוצים רק את בורא עולם, שם נמצא האמת. השם יעזור לכולכם, שתזכו ביחד איתנו, כולנו יחד לרקוד כאן עם משיח בן דוד, ולראות באמת בבניין בית המקדש, בגאולת ישראל. כולנו בבריאות, חיים וקיימים. אמן, כן יהי רצון. אמן. ותאר לי בנו לעובדך באמת, תאר לי בנו, לעובדך באמת, תאר לי בנו, לעובדך באמת, אנחנו מבקשים מלכות שמיים. מלכות שמיים. אנחנו מבקשים. מלכות שמיים. אנחנו מבקשים. מלכות בית דוד. מלכות בית דוד. אנחנו מבקשים. בית דוד. מלכות בית דוד. אנחנו מבקשים. מלכות בית דוד. מלכות בית דוד. אנחנו מבקשים בית המקדש. אנחנו מבקשים בית המקדש. אנחנו מבקשים בית המקדש. אין ישראל רואים סימן גאולה אלא הם כן מבקשים שלושה דברים: מלכות שמיים, מלכות בית דוד, בית המקדש. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, השקר ברור לכולנו, כל מי שנמצא פה. מי שזה לא כל כך ברור, אני רוצה רק טיפה לחדד. יש 30 שנה חיסיון על הנושא של קורונה. אי אפשר לפתוח ועדת חקירה, אי אפשר לבדוק פשעים. רק בעוד 30 שנה, כמו בערך הסיפור של חטיפת ילדי תימן. אז אולי יש שם דברים שקשורים לענייני הלכה. אולי יש שם אינפורמציה שקשורה לדיני נפשות. אבל את כל זה לא נדע רק בעוד 30 שנה. איך אפשר להיות בביתך, לבוא ולומר, אין סכנה. דבר נוסף, יש עוד שאלה פשוטה. חברת פייזר הוכיחה את עצמה? לא, יש תביעה של 3.2 מיליארד דולר על נזקים שהיא גרמה ברחבי העולם, באפריקה ובעוד כמה מקומות אחרים, על חיסונים בנושא של טטנוס ופוליו. והתביעה הגדולה ביותר בהיסטוריה, הם נאמנים. אפשר שמדינת ישראל ובנימין נתניהו חותם הסכם עם חברת פייזר שהם לא אחראים, אין להם אחריות על נזקים? איפה נשמע כדבר הזה? איפה השכל? איפה המינימום תבונה? איפה שום שכל? אין. רבותיי, מי סומכים? שאלה פשוטה. אני שואל שאלה פשוטה, רבותיי. עזבו לרגע, הנקודה היא כך. חברת פייזר טוענת 95% הצלחה. היא גם טענה את זה בעבר. היא טענה את זה שהיא יצרה חיסונים שלקח להם לפתח אותם במשך עשרות שנים. במשך 10 שנים היא טענה 95% הצלחה. היא גרמה תמותה? כן. גרמה מחלות? בוודאי. אז עכשיו, תוך 10 חודשים, היא לא תגרום תמותה ומחלות? לא נדון קל וחומר? לא, 5% זה, רק זה לא יעיל. מה, אנחנו מקבלים את מה שאומרים? כשהם אומרים 95% זה לא קידום מחירות או פרופוגנדה? תגידו לי, אני חושב שזו שאלה פשוטה. אם אנחנו, איך אמר הרב שטרן, 5% זה 45,000. אנחנו, בואו ניקח בחשבון שאנחנו 8 מיליון
בני אדם מישראל. כן? שימו לב לנקודה שאני רוצה לומר לכם. כמה זה 5% מכלל האוכלוסייה? כמה זה 5%? מ-8 מיליון. 45,000 בשנה. רבותיי, זה בדיוק 400,000. תגידו לי, עם הבעיה, עם הקורונה, יש לנו 3,014 נפגעים, אז מה נעשה? נכפיל את זה כפול 100 פלוס. זה פתרון? איפה השכל? איפה שום שכל? איפה תבונה? לא יודע מה קרה, אבל אני חושב שבאמת, ברגע שהם לא לוקחים אחריות, טוב, יופי, זה חוק בארצות הברית. אנחנו יהודים. טיפה תבונה, זה מעניין אותנו אם החוק באמריקה הוא לא חוקי, או הוא נגד האוכלוסייה, או חוק טיפשי, אנחנו ניישם אותו גם פה בארץ? זה מעניין אותנו בכלל? רבותיי, אין נאמנות למשרד הבריאות שהוא תחת משרד הבריאות העולמי, שהוא תחת האומות המאוחדות, שהוא תחת אג'נדה 21 לדילול האוכלוסייה העולמית, עם אג'נדה 2030 לזירוז, כן, במאה 21 עד 2030, לדילול 90% מאוכלוסיית העולם. זה, אנחנו לא סבורים שמשרד הבריאות העולמי הוא נאמן. יש לו אג'נדה, אג'נדה תורת היוגניקה, תורת דילול האוכלוסייה העולמית. ומי נמצא תחתם? את מי הם בחרו ליישם את זה? מי שכבר ביצע פשעים נגד האנושות והוכיח את עצמו שמצליח. אז אנחנו, כשהם יבואו ויגידו 5% לא יעיל, נאמין להם? ודאי שלא. אני חושב שזכרו ימות עולם בינו שנות דור ודור. שאל אביך ויגד חזקניך ואמרו לך, טיפ טיפה להתבונן בהיסטוריה ולראות מה הרקורד של חברת פייזר. אותה, אני לא רוצה להיכנס לזה, כי יש המון המון מה לומר על השכל וההיגיון, אלא דעתי, בוודאי ידעו את גדולי ישראל. בוודאי שהעדים לא נאמנים. הרי מאיפה הם באים? ממשרד הבריאות הישראלי, שמקבל את האג'נדה של משרד הבריאות העולמי ומקבל את מרותם? הרי פשוט שהם לא נאמנים. אני רוצה להגיד לכם, יש הרבה רופאים. ובוודאי שעל החיסיון, אמר לי הרב, ודאי שעל החיסיון לא הודיעו לציבור, אבל אני רוצה לומר לכם, יש חיסיון על הנושא של קורונה, ואנחנו לא נדע הרבה נתונים שקשורים להלכה, כדי לדון באמת. עוד מעט נדע, אם כולם יתבו בכלא ואנחנו נדע את הכל. אנחנו נצטרך. יש לי את כל הדדה. אני רוצה לשאול לכם שאלה פשוטה. אתם חושבים שמיד עם התחילת החיסונים כבר נראה תוצאות? הם מספיק חכמים להרשיע כדי לתת פלסיבו, כדי שלא נראה תוצאות מיידיות, ורק אחרי הסלב הראשון או השני, איך שהם יחליטו, רשעים יודעים, הם חכמים להרשיע, הם, במקום לקחת את התבונה ואת השכל הזה לעבודת השם, להתחברות לבורא עולם, לעשות את עבודת השם האמיתית, שבשבילה נברא העולם הזה, בשבילנו באנו אנו לעולם הזה, להתחבר לבורא עולם. רבותיי, דעו לכם, שהגזרה הזאת שנגזרה על עם ישראל, היא נגזרה לא סתם. היא לא באה סתם, היא באה כדי לחבר אותנו, כדי לאחד אותנו, כי אנחנו לא מתאחדים מצד עצמנו. לא בחרנו ללכת ולהתאחד, יש כל כך הרבה מחלוקות וכל כך הרבה כישלונות, אנחנו צריכים להתנער מכל השקר. זהו אלמא דשיקרא, וכדי לנצח את השקר ולראות אותו בעיניים, ולראות את הזיוף בשלטון של הערב רב. אגב, שימו לב, הגאון מווילנה אומר שבאחרית הימים עיקר המלחמה היא נגד הערב רב. ומי שלא נלחם נגד הערב רב, טוב לו שלא יצא לאוויר העולם ונאבחה שלייתו על פניו. אז כדאי להבין מהי המלחמה העיקרית. אני אגיד לכם גם למה. כיוון שהערב רב זה גייס חמישי. הם נותנים כוח להמלק מבחוץ, ל-CFR, Counseling Foreign Relations, לבילדרברג, למסדר הישועים בוותיקן, כדי, מה לעשות, להשמיד במרמה את עם ישראל. רבותיי, יש פה תוכנית. דילול האוכלוסייה, ובעיקר עם ישראל, ובעיקר הדת היהודית. ואתם חושבים שבדיוק, רבותיי, זה בדיוק עמלק. ראשית גויים עמלק, רבותיי הם ראשית, ואנחנו ראשית. ראשית תבואתו כל אוכליו יהיה שם הוראה תבוא עליהם. מה יש באמצע? 70 אומות, אנחנו מכירים 70 פרים, כדי לקחת את ה-70 אומות ולהעביר אותם ולחבר אותם לבורא עולם כדי לתקן עולם במחות שדי. מה עושה עמלק? רוצה לקחת את ה-70 אומות ולנתק אותם מבורא עולם ולחבר אותם לאן? לעצת הנחש, לנתק אותה מבורא עולם. רבותיי, יש פה קרב בין ישראל לעמלק. עמלק יודע את המלחמה. בואו נדע גם אנחנו את המלחמה. בואו נתעורר להבין את המלחמה. הם רימו אותנו כשעלינו על הרכבות,
הם רימו את אבותינו כשהם יצאו מרכבות מיוזעים, דחוסים אחרי שהם מתו ברכבות, אמרו להם בואו להתרענן בתאי הגזים, ואמרו להם הולכים להיכנס למקלחות כדי להתרענן, והם חיכו בשלווה, אתם יכולים לראות את הצילומים, חיכו בשלווה, הם חשבו שהם הולכים להיכנס באמת להתרענן. רבותיי, דרכי המרמה וההונאת הדעת ההמונים היא שיטה של עמלק. אין ספק שמה שקרה כאן, קורה כאן זה גזירה על עם ישראל. אבל הגזירה הזאת, כפי שאמרתי, נחתמה ביתית עדיין. הגיע הזמן שנתעורר עכשיו לפני י' בטבת, כן? שזה בעצם זמן הפורענות שמתחילה, שכולנו נלבש שק ואפר מחר ביום שישי. כן? בכל העולם, כל יהודי ויהודי. כדי לעורר החמש שמיים, כדי שכל עם ישראל יגאל. אגב, שימו לב, אני רוצה לומר לכם משהו. הרבה אנשים, אנשים לא, הרבה אנשים, תפילה ותהילים, ספר תהילים, רבותיי תהילים. אני רוצה להגיד לכם משהו, מה שהיה הוא שיהיה. אהיה אשר אהיה, כי ימי מצרים הראינו נפלאות. אתם יודעים מה קרה במצרים? לא כולם ניצלו. חמושים עלו בני ישראל. ארבע חמישיות נשארו. ומתו במכת החושך, הם לא רצו לצאת, הם רצו לחזור לשגרה. הם רצו חיסונים ולחזור לשגרה. רבותיי, תדעו לכם, אנחנו לא רוצים לחזור לשגרה. זה נגמר, גם לא תהיה שגרה. אנחנו רוצים דבר אחד, אנחנו רוצים מלכות שמיים, אנחנו לא, אנחנו רוצים מלכות בית דוד, אנחנו לא רוצים את הקלקולים של מדינת ישראל, לא רוצים לתקן אותה יותר, לא רוצים לא את השחיתויות שבה, ולא את הפשעים נגד האזרחים. אנחנו רוצים את מלכות שמיים בלבד. אמן! רבותיי, תגידו אחריי. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא. נכנסים לתשעה חודשים, נכנסים לתשעה חודשים, אבל אתם יודעים, אם ראית דור שצרות רבות באות עליו כנהר, חכה לו. ואנחנו רואים שהתזמון, אתם יודעים, רבי משה דוד וואלי כותב בספר הליקוטים לפני בערך 400 שנה, שבשנה השישית לשמיטה, מטבת עד אלול, זה התשעה חודשים שעליהם מדברת הגמרא במסכת סנהדרין. שהגמרא מדברת עליהם במסכת יומא דף י', שהגמרא מדברת עליהם, כשהתוספות מדבר עליהם מסכת עבודה זרה, דף ב' עמוד ב'. רבותיי, תשעה חודשים של מלכות הרשעה, אבל איך נעבור אותם? האם נעבור אותם בקלות? האם נעבור אותם ברחמים? על זה אנחנו מתפללים שהגאולה תהיה ברחמים. אמן. אמן. יהי רצון שבזכות רבי שיון בר יוחאי. בזכות רבי נתן, היום ההילולה. בזכות רבי נתן. בזכות דוד המלך. בזכות רבנו, בזכות אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרן, עשר דוד ושלמה. בזכות האימהות הקדושות, בזכות רחל אמנו.
בזכות שרה, רבקה, רחל ולאה, רבותיי, בזכות הינוקה הקדוש, מי ראשון? בזכות אשתי, בזכות אשתי. ובזכותכם כאן, רבותיי, שהתכנסתם כאן אנשי אמת, שחושפים קונספירציות, ולא קונספירטורים, אלא חושפי קונספירציות, חושפי קשר ושקר, רבותיי, אנחנו לא מסכימים לשקר הזה יותר, נגעלים ממנו, סובלים, לא סובלים אותו, יודעים, יודעים שזו דרכו של עמלק, יודעים שהשתלטו על השלטון שלנו פה בארץ ישראל, אנחנו יודעים שהשתלטו על השלטון גורמי חוץ, ויהי רצון שבעזרת השם נראה אור בקרוב, בזכות נשמות ישראל הקדושות שנמצאות פה, ובזכות זה שאנחנו נלחמים נגד השקר. רבותיי, אני רוצה שהרב אלדד... רגע, סליחה, אפשר שאלה רק? סליחה. שאלה, אנחנו מדברים, אני בא... רגע, שאלה. אני בחילוני. אתה לא חילוני. זה בסדר, יהודי קודם כל. עובדים אותך. לפני הכל ואחרי הכל. עובדים גם אתכם. באתי לפה בשביל איחוד. להתאחד במגזרים. עדות, שמאל ימין, הכל. לא משנה, רגע, רגע, שאלה ככה. אהבת ישראל. אהבת ישראל. לגמרי. 500 מטר מפה יש עוד כינוס כזה. אהבת הבריאוס. למה אנחנו בינינו לא מצליחים להתאחד? בוא נלך אליהם, אחי. בוא נחבר אותם, תביאו. אני לא, לא קשור. אנחנו נלך אליהם, אחי. אז אני אם זה כוחנו, אם זה הכוח שלנו להתאחד, אין לנו כוח להתאחד. שימו לב, רבותיי, דבר אחד. אנחנו מכאן מסיים הרב אלדד שמואל קבלת מלכות שמיים בקדושה וטהרה. בחרנו את החומות, כי י' בטבת, אוריו, לי' בטבת, סגרו על החומות, וואו. היה מצור על העיר. עכשיו שימו לב, זה גן הבונים. אנחנו פה מוכרים נגד הבונים החופשיים האילומינטי. אבל רבותיי, שימו לב, אנחנו מכאן צועדים לאן? לאן שרוצים? לדוד המלך מסביר. יאללה, שלום. אללה אכבר! אללה אלחלה! אללה ברחמת! גיבל סלם! אללה אכבר! שחזק אותנו, שחזק את הנשמה היהודית, שייתן לנו עוצמות לרבותיי בחיל ובכוח, כי ברוכי אמר השם צבאות, ורבותיי, אנחנו רוצים את הכוח הרוחני הזה, רבותיי, הרב אלדד שמואלי, בבקשה. אם מישהו איבד אוזניות, זה אצלי. ברשות. במקום החברים, האהובים והיקרים, תראו מה בעולם המסע. כתוב עם פרעה ופרעה הקריב, שפרעה רדף אחרי עם ישראל, אז מה כתוב ופרעה התקרב? כתוב ופרעה הקריב.
אז הקריב, הוא הקריב את ישראל עם אביהם שבשמיים, והקריב יהודי את חברו. איפה הייתי פוגש נשמות כאלה מתוקות, תראו את היהודי המתוק הזה, הוא סובן, הוא בא הנה, כל הרבה יהודים טובים, באו הנה, מתחברים ביחד. הם חשבו עלינו מרעה, הקדוש ברוך הוא חשבה מטובה, שנתחבר בינינו נשמות טובות, שהצרה מאחדת, ואנחנו אחים הצרה, ברוך השם. אז נגיד כמה דברים, אתם יודעים, הרבי מלובביץ' פעם אחת, ברוך הצדיק הייתה אומר, אהבת ישראל עצומה. הוא ילווה אותנו, הצדיק. אז בימי ראשון היה מחנק דומרים, היו באים אנשים ונותן דומר עם ברכה, ברוח קודשו. שאמר אותו, זו אישה אחת מבוגרת יותר ממנו. רבי, אני יותר מבוגרת ממך, חצי שעה שאני עומדת ואני מתעייפת, ואתה 8 שעות כבר עומד, איך יש לך כוח? אומר הרבי, כשסופרים יהלומים, לא מתעייפים. אדם שסופר יהלומים, יש לו עכשיו יהלומים, הוא מצא עכשיו מזוודה ממה יהלומים, הוא סופר אותם עד הבוקר, לא אישה. אז הוא אומר, בעיניי כל יהודי הוא כמו יהלום. אז מי ממה כשסופרים, רואים יהודים, רואים יהלומים, לא מתעייפים. ככה צריך שנרגיש אחד עם השני, שפה כולנו יהלומים, ואם אתם לא מתנגדים, הייתי... אומר, איפה היהודי הזה שרצה אחדות? איפה היהודי שבא מקודם? איפה הוא המתוק הזה? הנה, רז. איפה הוא? הנה. בואי נה, בואי נה, בואי נה. בואי נה, בואי נה. איפה אתה? תביא שתי הידיים שלך, חמודי. איך קוראים לך? מישהו אחר, נכון? מישהו, בואו נחבק אותו ככה, תביא אותו. לא, צלי. מה, אחדות, חבק אותי, רבנו. איזה כיף לכם, אנחנו לא יכולים להתחבק, יש קורונה. מה עשית? קורונה. אתם יודעים שהוא התחתן שבוע שעבר? מזל טוב. מזל טוב. מה זה? אני אין פוריסו. ראו שלא הולך להם עם הקורונה, המציאו למוטציה. מזל טוב. אנחנו נשאיר את השיר. אשתך פה? כן. או, אשתך פה. כמה אתם שקרנים. רגע, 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 שיר שחתן וכמהר, איזה שיר אתם מכירים? ענבי הגפן, ענבי הגפן. כל עוד היא שמה. עוד היא שמה. בהרי יהודה. ובחוצות. תכוונו משמח, חתן וכמה. שמה בערי יהודה ובחוצות ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל ששון וכל קלה כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל קלה ולא נקלב, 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 ולא
ישראל, עם ישראל, עם ישראל, חי. עוד אמינו, עוד אמינו, עוד אמינו, עוד אמינו, עוד אמינו, עוד אמינו, חי. עוד אמינו, עוד אמינו, עוד אמינו, חי. עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי. קבלת המלכות שמיים של הרב אלדד שמואלי, זה לא צחוק, זה צעקה, אבא שבשמיים. אני רק דבר אחד אני אגיד וזהו, נעשה מלכות שמיים. שם אותי מישהו שמצאו פוטציה, מוטציה, שמוטציה, ואנגניה, לא יודע איך קוראים את זה. אמרתי לו, זה לא מעניין אותי. אותי מעניין רק דבר אחד. יש אבא שבשמיים, הוא הרועה שלנו. הוא הרועה שלנו, וכמו שיש רועה אמיתי עם כבשים, הכבש כל זמן שהוא תחת השגחת הרועה, אין לו מה לדאוג, הרועה דואג לו. אם הכבש יוצא מהשגחת הרועה, אז הוא בבעיה. אנחנו תחת השגחת הבורא, כל זמן שיהודי תחת השגחת הבורא, דהיינו, עומך בדרכיו, שומע בקום הרועה, מה שהרועה אומר, הרועה האמיתי אומר, בוא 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 הנה, הוא בקום שאומר, צ'ו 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 צ'ו, אז הכבש מבין, הקדוש ברוך הוא גם מבין, מדבר איתנו בדרכים שלו, בתורה שנתן לנו, עם הקורונה הזה, עם כל הדברים, כדי שנראה רמזים, מה הוא רוצה מאיתנו, שיהודי תחת השגחת הרועה, אין לו מה לדאוג, הרועה דואג לו, הבורא דואג לו, הוא הרועה הכי טוב בעולם. הוא רואה את הצון, הוא קורא לנו ואתם צוני, צון מריתי. הוא רואה אותנו כבר 3,300 וכמה שנים, מ-1950 שנה מאז שנחרב הבית, עם בני F15, בני M16 וכל מיני ספרים, 27, 28, 19, הוא לא שמר לנו מספרים, הוא השומר עלינו, הוא המגן עלינו, כי אנחנו תחת השגחתו. הוא מגן לנו. זה הדבר היחידי שצריכים להדאיג אותנו, שנהיה תחת השגחת הבורא, שנעשה את הרצון שלו. וכאן הרצון שלו שנאהב אחד את השני, ואהבת לך כמוך. וכאן הרצון שלו שלא נפגע באף יהודי. נהיה נאמנים לו, כמובן נשמור שבת, כשרות, טהרה וכן הלאה. אז זהו, אנחנו מהיום קיבלנו עם עצמנו שאנחנו תחת השגחת הבורא, הרועה, אתם מסכימים? כן! אין רועה יותר טוב ממנו, הוא הרועה הכי טוב, השתבח שמו הקדוש ברוך הוא, וכל מי שילך
תחת השגחתו של הבורא, של הרועה הטוב הזה, הבורא יתברך, בעזרת השם יעבור את כל התקופה המסובכת הזאת ויקבל פני משיח צדקנו ברשותכם. נגיד עכשיו, חמודי, זה שעם הכובע שלי, אם אתה מובש אותו מהיום, אתה מקבל אותו מתנה. יאללה, קיבלתי, אבל את זה אני לא נותן לך מתנה. הכובע של ג'ון לנון, אתה יודע מה? של פול מקארטני, לא? ג'ון לנון. מה הוא פול מקארטני? ג'ון לנון. מה רינגו סטאר. לא רוצה לנון. כובע קובע, לא כל כובע קובע. זה קובע. היה לו שיר. לג'ון לנון היה שיר יחידי בעברית. מחדשות 10, זה הכובע שלו. אני רוצה להגיד מה שבא לי, הרב מסכים? הרב ימשיך. בוחרי, אתה בוחרי, הרב אשכנזי, אתה בצד שמאל, אני בימין. היי וראי, עכשיו מה שנקרא, כשהבורא יתברך, הוא רוצה סימן שהעדר שומע לו, אז אם הם אומרים שמע ישראל בכוונה, זה סימן, אנחנו איתך, בורא דבר, אנחנו עם הרועה. נגיד שמע ישראל, מה זה שמע ישראל? אנחנו מכוונים, תשמע עם ישראל, כל יהודי צריך לחשוב שהוא עומד בפני, תארו לכם שאתם עומדים בפני 600 אלף אנשים, עם רמקום חזק ששומעים אותו. ואתם אומרים, שמע ישראל, תקשיב, תבין עם ישראל, תפנים, שמה? שהשם בורא עולם הוא אדון הקום, היה הווה ויהיה, תבין את זה עם ישראל, השם הוא אלוקים שלנו. ועוד דבר, תבין, השם הוא אחד בשמיים ובארץ. זה שמע ישראל, שאנחנו זועקים מעומק עומק עומק הנשמה. אתם יודעים שיהודי תינוק נולד בברית מילה, מה אומרים? שמע ישראל. אחרי 120 שנה, שמע ישראל. זה הסיסמה שלנו, הייתם בצבא, תגיד סיסמה, אבן ירוקה. כל מיני שטויות כאלה, כן? לא, יש גם שמע ישראל. אז הסיסמה שלנו זה שמע ישראל. רק שמע ישראל. שמע ישראל, כן? שמע עם ישראל, אנחנו עם הבורא יתברך. אז אנחנו עכשיו נכניס את עצמנו בתוך העדר, אנחנו קומנו העדר של הבורא. אבא שבשמיים, אתה רואה, אנחנו העדר שלך, נאמנים לך. אז תשגיח עלינו, כל אחד מאיתנו, המשפחות שלנו, שנעבור את כל המסכת של חרמי המדע, חרמי משיח, נעבור את הקרוב. אתם מסכימים? כן! נגיד שמע ישראל, ואנחנו מכוונים שהנשמות, בנשמות אנחנו מחוברים, מאוד מי שפה, הנשמות של כל היהודים בעולם מחוברות. כשאומרים שמע ישראל, שומעות אותנו נשמות באמריקה, באוסטרליה, בדרום אפריקה, בכל מיני. עם כולם אנחנו מדברים ומעוררים אותם שידעו ושיבינו ויפנימו שמה? השם הוא אלוקים, השם הוא אחד. אין עוד כוח. תדעו לכם, לצערנו, כל הקבוצה השנייה, הם חושבים שיש המלאך השני, מלאך המוות, הוא יותר חזק. אז אנחנו נכריז, תדעו לכם, אין כזה דבר, יש רק השם אחד, אין עוד מלבדו, אין עוד כוח. לעזור להם. מוכנים? כן, אבל נלך אליהם אחרי זה. נראה להם מה. שמע ישראל, אדוני, אמוהינו, אדוני, אחד. בבית כנסת, עם 200 חרדים, עם כובע וזקן וטפיות קדומות משני, לא אומרים כזה שמע ישראל כמו שאתם אומרים. התכוון לביטול הגזירות, אומר יוחאי. כן, עכשיו נגיד השם הוא אמוקים. אמוקים זה השם יתברך, אומרים יש לו כמה שמות, כל מה שמעיד כוח מסוים, דרך מסוימת שבורא עולם מנהיג את העולם. אמוקים זה מידת הדין, גבורה. אז אנחנו אומרים, השם הוא האלוקים, השם הוא בעל הכוחות קומם, הוא הגיבור שבכל הגיבורים, והבורא יתברך, אין שום כוח אחר מבלעדיו.
אז אנחנו עכשיו נגיד השם הוא אמוקים, ונבקש מהשם שיגנה את האסתר, שיראה מקומם את הכוח שלו, את הגבורה שלו, את החוזק שלו. מי ממה? כל השאר האחרים שחושבים שיש להם כוח, יפנו, יתמוטטו, יושפנו, יוכנעו. השם הוא אמוקים פעמיים, ונכוון השם, תראה מקומם שאתה הוא בא מכוחות קומם. מוכנים? כן. אדוני הוא האמוהים, אדוני הוא האמוהים, אדוני עוד פעם אחת, כשהשם עוררה גבורתך, תעורר את הגבורה שלך, תראה מקומה מי אתה, עד מתי אתה יושב ומסתיר את פניך, אתה מסתיר את הכוח שלך, עד מתי? שאבא רואה את הבנים שלו משחקים בארגז חום, פתאום באים כמה אנשים לא טובים ומרביצים לילדים שלו ופוגעים בו, מה אבא עושה? מה אבא עושה? מתערב. מה אבא עושה? אבא שבשמיים, אתה שומע מה הבנים אומרים? מתערב, תתערב אבא שבשמיים, פוגעים בילדים שלך, פוגעים בנו בעורמה, בעמומיות, בכל מיני דרכים, אבא תתערב! אבא תיכנס מהתמונה, תגן על הפנים שלך, אבא תגן על הפנות שלך, אוי עד מתי? עד מתי? כשהיינו ילדים קטנים היינו משחקים החבואים, אז אחד היה מתחבר כזה, עוצם עיניים, 1, 2, 8, 9, 10, אני יוצא מחפש. ככה הייתם משחקים? כן, אתם זוכרים? היום הגדולים, הדור הצעיר הפסדתם, יש לכם רק פלאפונים וקשקושים. אנחנו היום היינו משחקים תופסת, מחבואים, אצבע שחורה, כל מיני, אתם זוכרים? דג מלוח. היינו משחקים, דג מלוח, היינו משחקים מחבואים, ואחד היה עוצם עיניים וכולם מתחבאים, הוא צריך לחפש אותם, ומישהו תופס אותם, 1, 2, 3, משה, אז הוא עכשיו המחפש. עכשיו תראו לכם עכשיו, אבא משחק מחבואים עם הבן שלו. אבא מבוגר, כן, חכם, מבין עניין, הבן בן 4.5. והבן מחפש 8, 9, 10, אני יוצא מחפש. הוא מחפש את האבא, אבא הוא חכם, אבא מתחבא טוב אחרי העץ, והבן לא מוצא אותו, עוד דקה, 5 דקות, 10 דקות, וכבר הבן כמעט מתייאש. אבל מה אבא רוצה? שהבן ימצא אותו. אז מה אבא עושה? הוא מזיז את הענף, זורק איזה, מזיז איזה אבן או משהו, אז אבא, הנה אתה, 1, 2, 3. ככה אבא שבשמיים משחק איתנו מחבואים. הוא מתחבא מאחורי כל מה שקורה היום ומה שקרה ומה שיקרה. הוא רוצה שנחפש אותו ונראה ונבין ונשיב ונענב. הוא זה שיצר את הקום, הוא עומד מאחורי הקום, וגם אלה שחושבים אותם האנשים לא טובים, הם רעים מאוד, מפיצים את הנגיף והם כאלה טובים, המצאנו לכם תרופה, איך אנחנו טובים. אז הוא עומד מאחורנית, הוא יודע, הוא משתמש בהם בשביל לנסות אותנו.
אבל עכשיו, שתראו לכם, תמיד השם הנהיג אותנו, השם מלך, הוא עכשיו מלך, הוא היה מלך וגם הוא יהיה מלך, תמיד. נגיד את זה עכשיו במנגינה, בעזרת השם. אדוני ממך, אדוני ממך, אדוני אמוך, אוי מיום המבית. אדוני ממך, אדוני מלך, אדוני מלוך, לעולם ועד. מגינה של דוד המלך. אדוני ממך, אדוני ממך, אדוני ממך, מאום ועד. אדוני ממך, אדוני מלך, אדוני ממך, לעולם ועד. אדוני ממך, אדוני ממך, אדוני ימוך מיום ועד. איי, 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 איי. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימוך לעולם ועד. סימן, סימן טוב, אוי אוי, מזל, מזל טוב. סימן, סימן טוב, ומזל, מזל טוב, יתמנו, איי, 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 סימן, סימן טוב, ומזל, מזל טוב, אוי, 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 יתמנו, ולחום ישראל, ונאמר, אמן, ויחד, דוד מלך, מלך ישראל. שרים אבל מבקשים מהשם משה, תושיע את העם שלך. תושיע את עמך וברך את נחלתך. אוי אוי אוי. מורה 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 Awesome. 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 Awesome
פעם מלך. עכשיו אחים יקרים, מה שאתה עושה, דבר מאוד חשוב. תדעו לכם, אנחנו מבקשים מהשם ידבר בזכות רבי נתן מברסלב, תמיד, רבנו הקדוש רבי נחמן, איזה משהו פעם בחיים, אתם יודעים כמה שהוא נרדף, כמה שרדפו אותו, באמצע החתונה של הבן שלו, נכנסו אנשים ופירקו את החתונה, והם היו צריכים לברוח, ועד שחזרו חזרה, כמה צרות הוא עבר. תראו, אחים יקרים, התקופה הזאת כתוב בנביא, כל מה שקורה היום, כתוב מלפני 2,000 ו-2,500 ו-3,000 שנה מדויק מה שיקרה. מהתקופה שמפני ביד משיח כתוב, ועץ צרה עם יעקב וממנה יבשר. שתהיה עץ צרה ליעקב. אז מה עושים? צועקים להשם. אתם זוכרים שהיינו עמדים קטנים, אם היה כואב לנו, אז היינו בוכים, אבא, אבא. יודעים, אם אני בוכה, אז אבא עוזר. אם אני בוכה, אמא באה ומתפנה אליי. בואו נגיד אנא השם הושיע נא, ואחרי זה נצעק, נצעק מאבא שבשמיים, כואב לנו. כואב לנו שהאחים שלנו סובלים, גם אנחנו עוברים, כל אחד עובר מה שהוא עובר, ודאי, אין פה אף אחד שהחיים עצמו מתוקים מדבש, כי כל מי שעתיד מקבל פני משיח, השם מצחצח אותו, מזכח אותו, מנקה אותו, מטהר אותו, מצרף אותו. רק מי שהקדוש ברוך הוא נפרע ממנו, והוא לא עתיד לקבל משיח צדקנו, שנותן לו כך עוד מכונית יפה, עוד נופש, עוד בית אברהם, כך, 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 נותן לו, נפרע ממנו, המקום המעט טוב שהוא עשה, אבל מי ש... משלם, לאויביו, על פניו, לאבידו. משלם, לאויביו, על פניו, לאבידו. אז אנחנו עוברים מה שעוברים. גם לנו כואב, וכואב לנו גם שהאחים שלנו. תדעו לכם, אנחנו, ומה זה מתבטא, איך אני יודע שאתם יהודים אמיתיים? תדעו לכם, יהודי אמיתי כואב לו מהאחים שלו. מי שלא אכפת לו מהאחים שלו, צריך לבדוק פנימה בפנים. יהודי שכואב לו מהאחים שלו, הוא יהודי אמיתי. פעם אחת הייתה גזרה, איזה גזרה, איך היא צעצה, איך היא צמחה. היה איזה יהודי אחד שהשתמד. אז היה קרוב עם המלך, יועץ שלו ושונא יהודים, מסית את המלך נגד היהודים. פעם אמר לו, אתה יודע, כשהייתי מומד תורה, כתוב בתורה שעם ישראל נקראים אדם, אתם קרואים אדם, רבי שמעון בר יוחאי, והגויים לא נקראים אדם. אתה שומע, אדוני המלך? אתה לא נחשב בן אדם בחזרה היהודים בכלל. ככה הוא הסית את המלך. הוא התרגז, ככה? אז אם אני לא אשמע פירוש אמיתי שמניח את הדעת עוד 3 ימים, נותן רשות לפגוע ביהודים. בא חכם יהודי אחד, אדוני המלך, אני אענה לך תשובה. מדוע היהודים נקראים אדם והגויים לא נקראים אדם? גוף, אם היד כואבת, אדם קיבל מכה ביד חזקה, כמה גוף כואב? כואב מהראש? משפיעה קום הגוף, כואב מהבטן, קום הגוף, לא מרגיש טוב מהבטן, שורב במיטה, כואב מהבטן, כואב הרגל, משפיעה קום הגוף. זה עם ישראל. אם בן אדם אחד מעם ישראל סובל ובצער, אז הגוף מרגיש. אפילו שאני לא מכיר את היהודי השני, אבל אנחנו אותו גוף. לכן אנחנו נקראים אדם, כי כל היהודים אוהבים אחד לשני, מכבדים, עוזרים, מסייעים אחד לשני, ישראל מערבים זה מזה. מה שאין כן אתם. אם אחד מכם סובר, למי זה אכפת? אתם אכפת לכם? לא. זה הנקרא, אתם קרואים אדם, אנחנו קרואים אדם. מי שנמצא פה, טוב, מצוין. אתם נקראים אדם, כי אתם אכפת לכם מעם ישראל. אתם כואב לכם את המצב, המצפון. לא יושב, אי אפשר לישון בשקט, איך, אחים שלנו טועים, מתאים אותם, מרמים אותם, פוגעים בהם, בכל מיני צורות ואופנים, איך אני אשב בשקט, חייבים לעשות משהו. באנו הנה, אתם קרואים אדם, אתם, יש לכם אהבת ישראל, אתם יהודים אמיתיים.
אז נגיד עכשיו אנא השם הושענא, ואחרי זה הפוריסוף גם ידבר, ושנגיד אנא השם הושענא, מבקש השם יושיע את קום עם ישראל, את קום היהודי, קום היהודיות, את קום מי שבארץ ישראל, מי שבחוץ מארץ, ישראל ערבים זה מה זה. אנחנו כמה דואגים מהאחים שלנו, כמה שאנחנו פה בסכנה עם כל מה שיש, אבל סוף כל סוף אנחנו בארץ ישראל, ארץ הקודש, ואנחנו יודעים שהרע ששומד פה זה זמני. אבל מה קורה בארצות אחרות, היהודים שבארצות הברית, אחים שלנו, אנחנו אוהבים אותם ודואגים מהם, אז גם עליהם אנחנו בקש רחמים. נגיד, אנא השם הושיענא, ואחרי זה נצעק, אוי אוי, כואב לנו, נצעק, שבקשה השם תושיע את העם שלך, תראה מה זו מהמים לעשות לנו, הייתי בשבוע שעבר, היינו באיזה פגישה, טוב, בקרבו, טוב, אז בסדר. אנא השם הושיענא. מוכנים? כן. אנחנו מדברים עם אבא שבשמיים, הוא שומע אותנו. הוא נמצא בכל מקום, וגם פה הוא מחכה למוצא פינו, שנזעק אליו, שבן צועק מאבא שאומר, אבא, תעזור! אם זו הצעקה אמיתית, אז אבא עוזר. בוא נצעק עם אבא שבשמיים באמת. אנא אדוני! אנא אדוני הושיענא, אנא אדוני הושיענא, אנא אדוני הושיענא. חזק וברוך, שנגיד אנא השם הצמיחנא, יש מהשם ברכה, הצלחה, שיצמיח אותנו. יש לנו תפקיד חשוב על הכתפיים שלנו. כיוון שאנחנו התעוררנו ואנחנו יודעים את האמת, בשמיים מצפים שנעורר את האחים שלנו, נגן עליהם, נשמור עליהם, נזכיר אותם לטובה ונפקח את העיניים שלהם וכן הלאה. ויש לנו גם תפקיד שלא נגרה אחרי הרע למינו. נבקש על השם הצמיח עליו, שהשם ייתן לנו ברכה והצלחה, שנעשה את התפקיד שלנו כראוי המצד היותר טוב. אנא אדוני הצמיחנא, אנא אדוני הצמיחנא, אנא אדוני הצמיחנא, אנא אדוני הצמיחנא. אמרנו פעם, רבי נתן מברסלב כותב נגיד חידוש בשמו, הקדוש ברוך הוא אומר, שובו אליי ואשובה עמכם. הוא אומר, אתם תשובו ראשונים, אם אתם תשובו, אני אשיב אתכם. שובו אליי ואשובה עמכם. ואנחנו אומרים, לא, הקדוש ברוך הוא, אשיבנו השם עמך ונשובה. אתה קודם, אשיבנו השם עמך ונשובה. אתה קודם תשיב אותנו, ואחרי זה אנחנו נשוב. השם יתברך לנו, לא. שובו אליי. ושוב אנחם, אז מה יהיה? מה יהיה בסוף? אז רבי נתן כותב, אם יהודי מבקש מהשם, השיבנו השם עמך ונשובה, תשיב אותנו עמך, הוא מקיים את החמק שמו, וזה מה שהשם רוצה, שנבקש אותו, ועד השם ישיב אותנו עמך. אז עכשיו נגיד ביחד, השיבנו השם עמך ונשובה, ונקש שהשם יחזיר בתשובה את קום עם ישראל, קודם את הדתיים, קודם את החרדים, אחרי זה את הדתיים, אחרי זה את הכיפות הסרוגות, אחרי זה את היהודים, מספיק לנו עם היהודים, כן? שהשם יחזיר בתשובה את קום עם ישראל, ועם ישראל יש ציבור צדיקים, בינוניים ורשעים, את כולנו שהשם, קודם את החרדים, שהם יחזרו בתשובה ראשונים, אחרי זה... הרב, חדש ימינו כקדש. אשיבנו אדוני עמך ונשובה, חדש ימינו כקדם. אשיבנו אדוני עמך ונשובה, חדש ימינו כקדם. זהו, אני מבקש שמש בקשות, מה שתגיד, הרב דניאל.
הרב היקר, החתן דנן, המתוק, דניאל שרום הפוז. שלום לכולם, אני אקצר, אני כבר באמת, כל היום אני משדר, אתם יכולים לראות בשידורים את מה אני חושב על כל הממשלת זדון וכל הדבר הזה. אני רק רוצה גם ככה לחזק את עם ישראל ולהגיד לכל עם ישראל שאל תסתכלו על זה שאנחנו פה היום מעט. וזה בטוח יש אנשים שזה עוקץ להם בלב ועושה להם קצת זה, אפילו לי לפעמים זה עושה כשאני אומר, וזה פתאום אני רואה קצת אנשים וזה עושה לי איזה קצוץ בלב. אני יודע שנשמות ישראל מתעוררות, בוודאות. כי נשמות ישראל מאירים לא על ידי זה שאני עומד פה או מישהו עומד פה, נשמות ישראל מאירים על פי תפילה. מתפללים על ישראל, והישראל מתעורר. אני חושב שמרוב שאנחנו מתעוררים ומתחילים להתפלל, ההתעוררות גודלת. לא משהו אחר. התפילות שלנו להשם יתברך מגדילות את ההתעוררות ומאירות את נשמות עם ישראל. כי התפילה מאירה את הנשמה, לא את הגוף. הגוף, מלכות הרשעה מעסיק את הגוף. אנחנו הנשמות, אנחנו, אני האמיתי זה הנשמה. אני באמת רוצה להגיד קודם כל תודה רבה לכל המתעוררים וכל הערים וכל הרבנים הערים והאמיתיים שבאמת זועקים לגאולה ולמשיח צדקנו ולא כמו כל האחרים שלא נפתח עליהם. אני באמת רוצה להגיד ששימו לב חברים, אנחנו צריכים להיות כמו אברהם אחד היה לאלוקים. הקדוש ברוך הוא מחשיך עכשיו את כולם בכוונה. הוא רוצה להחשיך אותנו, אפשר להבין את זה, איך בן אדם עם תואר שלישי, או איך בן אדם עם דוקטורט, או איך אנשים שעד עכשיו היינו מסתכלים עליהם והיינו אומרים, יאללה, איזה חכם הוא, כי הוא למד מלא שנים, ודווקא הם לא מתעוררים. ואני אומר, ריבונו של עולם, האם לא בכוונה אתה מחשיך אותם? עכשיו אתה רואה גדולי הדור שאמרו, לכו להתחסן. לא יודע מה הסיבה, הכשיכו אותם, שיקרו להם, או שבאמת נתנו להם מעטפה אם הם מכרו אותם, אני לא יודע מה, לא נכנס לזה. אני חושב על העניין, למה הקדוש ברוך הוא מחשיך אותם? הקדוש ברוך הוא מחשיך אותם בגלל סיבה אחת. הקדוש ברוך הוא יותר לא רוצה שנלך אחרי רבנים, אחרי שזה הרב אמר לחזור בתשובה, אז חוזרים בתשובה, אמר להניח תפילין, להניח תפילין, אמר לקפוץ על רגל אחד, כולם קופצים על רגל אחד. זה לא מעניין את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה כל אחד ואחד מכם אליו. כי מה שהרב הזה, לפני שהוא נהיה רב, הגיע, גם אתם יכולים להגיע. הכל בעניין של הרצון. אם יש רצון ביהודי, עם הרצון הזה אפשר לעשות הכל, ואני הוכחה חיה לזה. אין, אני לא מדבר ממקום של מתנשא. אני בא מהעולם החומרי, אני בא מהעולם הזה של ההיי והביי והמועדונים והנשים והקעקועים והשטויות. הייתי חלק מזה. הייתי מאמין בזה, כמו שעכשיו אלה שאני מאיר מאמינים בזה. אני מדבר מהמקום הזה. מהמקום הזה, כשאני חשבתי והייתי שם, חשבתי שזה החיים וזה העולם וזה מה שמקיים אותי וזה מה שמגדיל אותי וזה מה שמצייר אותי בעיניכם. ופה טעיתי. אחרי שגיליתי את הקדוש ברוך הוא, הבנתי שאני כלום ושום דבר. וביום שאני הבנתי שאני כלום ושום דבר, פה התחילה בעצם ההנאה של החיים שלי. פה התחלתי לחיות. ביום שהתחלתי להתבטל מעצמי, זה היום שהתחלתי לראות את האושר, את האור, את ההנאות, את כל מה שרדפתי אחריו, קיבלתי עד אליי. מה עשיתי? התבטלתי להשם יתברך. בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יבטל אתכם מולו, שתבינו מה זה להיות מבוטל להשם יתברך, ובזכות זה נקבל גאולה ברחמים כבר עכשיו, ולא נחכה לגאולה בדין, כי הדין הוא לא נעים כמו כולם, כולם יודעים שדין זה דבר לא נעים. נקבל את הגאולה ברחמים, ואני מאמין באמונה שלמה שאנחנו נביא גאולה ברחמים, ובעזרת השם, בעזרת השם, שנקבל מלכות שמיים, מלכות דוד ובית מקדש, שלושה דברים העיקריים שאנחנו צריכים לבקש, ובעזרת השם, בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יקבץ נדחי עמו ישראל, ויאחד את כל המגזרים, ואת כל העדות, ואת כל הצבעים, ואת כל האלה, ואני חושב ככה, ואני ככה, ואני ככה, ונחשוב כאחד. התורה זה תפקידה. תורה זה לא חיצוניות, תורה זה פנים. מה זה פנים? להתחבר אחד לשני, להרגיש את האחר, להבין את האחר, להתפלל בשביל האחר, כאילו זה אתה. כשנגיע לשם, נזכה לגאולה. ואם הקדוש ברוך הוא כתב את זה, ואמר את זה שככה צריכים להגיע לגאולה, כנראה שאנחנו מסוגלים להגיע לזה. כי הקדוש ברוך הוא לא אמר לנו משהו שאנחנו לא יכולים לעשות. כל מה שכתב שאנחנו צריכים לעשות, זה דברים שאנחנו יכולים לעשות, זה דברים שאנחנו יכולים להילחם בתאבו, בבידות שלנו, ולנצח את זה. המלחמה הפנימית, המלחמה האמיתית שלנו, זה המלחמה על היצר הרע שלנו. תפסיקו להילחם עם הבונים, ועם החופשיים, ועם הממשל, ועם הפדרל, אתם לא יכולים עליהם, אף אחד לא יכול עליהם. אנחנו צריכים להתאחד על ידי אחדות,
להפסיק להאכיל ולהגדיל את מלכות הרשע. איך? על ידי זה שנתאחד נבין שאנחנו יותר לא משלמים להם. לא מיסים, לא דוחות, לא מקבלים את המשטר שלהם, וככה מפילים מלכות הרשע. אם אנחנו לא נהיה נתינים של מלכות הרשע, מלכות הרשע לא תתקיים. אם אנחנו נהיה נתינים של מלך מלכי המלכים, מלך מלכי המלכים ימלוך עלינו. הבחירה בידיים שלנו. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. עכשיו אני רוצה להגיד גם מלכות שמיים, ככה שנתאחד ובמלכות שמיים נקרב את הנשמות שלנו לקדוש ברוך הוא ונפתח ונקרא את שערי שמיים בעזרת השם. בנות, אתם איתי? לא. לא, יאללה, הנה, בואו. לא. שמע ישראל, כמו שאתם יודעים. יאללה. שמע ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני, אחד. שמע ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני, אחד. אדוני, הוא אלוהים. אדוני. ומשהו אחרון שאני התחלתי לעשות חזק זה להתפלל על זה שהקדוש ברוך הוא ישבש את כל התכניות של מלכות הרשע וזה עובד. חברים, היום היה לי פה מקרה, משהו חי, פה אפילו עמדו לידי אנשים, באו שתי שוטרים, אנחנו עומדים למסכות, באו שתי שוטרים לתת לי דוח. בהתחלה באו למי שהציגה להם פטור, בא למי שהציג אותו, בא אליי. שתי שוטרים אחרים אומרים לי, אני נותן לך, יתקרא לי תעודת זהות, יצלתי לו תעודת זהות, פתאום האפליקציה נתקעה לו. הוא אומר לחבר שלו, הוא אומר, מה צריך לאפס? אמרתי לו, אחי, תאפס עוד 10 פעם, לא תצליח לתת לי דוח. הוא אומר, יאללה, יאללה, שמענו על האלוהים שלך. אמרתי לו, אחי, אתה לא תצליח לתת לי דוח. ובאמת האפליקציה נתקעה, הוא התבאס, אמר לו, בוא, בוא נראה. תקשיבו טוב, חברים, תאמינו באשר. כי כולם, כל אלה שעומדים עכשיו מנגדנו, זה גם יודקה בבקה. הם עומדים שם בכדי להעיר אותנו. מי שרדום, יחווה מזה. מי שער, יבין שזה יודקה בבקה. לא יפגיעו בכם, לא יראו אתכם. אני הולך פה ברחובות, כולם מקבלים דוחות. הנה, היום הלכו איתי אנשים. אחי, לא רואים אותי, הם עוברים, הם פשוט לא רואים. למה? כי אני באמונה, בדעת, כבר לא באמונה, זה מעבר לאמונה. לדעת שהכל זה השם יתברך. העולם כמנהגו נוהג, הכל יתנהל אותו דבר, רק ההסתכלות שלנו, האמונה שלנו, פתאום זה כבר הופך להיות מעיני הקדוש ברוך הוא, מהתורה שלו ולא מעינינו. שבעזרת השם נזכה לגאולה במהרה, אמן ואמן! רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, לברך עליהם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ ליבי, גדל וקדש שומר רבה. אמן. על מה דיברה כירותיה, והניח מפותיה, והצלח וכנה, ויקרב משיחה. אמן. חי הכל ומכון וחי את הכל בין ישראל. עגלה וזמן קריב, אמרו אמן. שמד הקודשה ברכו. אמן. אמן.
חטא ונחמלת עד אבירן בעל מאבים בו אמן על ישראל מובנת המדון קודם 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 תסכים בו ראיתה קדיש תעדי בהתרה דידי בכל אתר ואתר ונער חור חור חינה וחסדה ורחבה במקודה מראה שמאיה והרב אמרו אמן ושלום הרבה מן שמאיה חיים בסבא משוואה ונחמה של נוחבה קבלה סליחה וברה ברך והצלה לנו בכל עמו ישראל אמרו אמן עושה שלום מרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו כל עמו ישראל אמרו אמן רבותיי, כדי באמת להפגין אחדות, אהבה, שלום ורעות בין כל הפלגים אף אחד לא הולך, אנחנו כולנו בעזרת השם מרצון נלך להר ציון יש שם עוד קבוצה שבחרה לעצמה ברגע האחרון בלי ידיעתנו פשוט ללכת לשם אז בואו נלך לשם, לדוד המלך, לא רק להפגין נגד הבונים ובחומות של העיר ירושלים באור ליוד בטבת, אלא דוד המלך, נגד הכנסייה שלקחה, פטריאך של כנסייה היוונית אורתודוקסית שלקח את הר ציון, את דוד המלך, ולא נותן לנו להתפלל שם, בציון הקדוש, ליד שלמה המלך, דוד המלך, חזקי המלך יהודה, ומשם ומשם נמשיך, נעשה ערבית בדוד המלך, כי מה שקורה זה ש... ומשם נמשיך לכותל למי שירצה להמשיך איתנו. נעלה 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 לבית המקדש. נעלה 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 לבית המקדש. נעלה נעלה נעלה. רגע, חכו ביחד, ביחד, חבר'ה. קוראים סתרים, מזכירים מחר לצום עשרה בטבת, מחר אנחנו בתענית מהבוקר עד הערב. קבעו צדיקים שבשעה אחת בצהריים בצורה של אחדות כל אחד במקום שמו ובית כנסת שמו מי שיכול לארגן וכדומה עושים שמע ישראל מה שעשינו היום מבקשים אחדות השם מי שיכול נמצא כבר עוד יותר טוב לא לשכוח את המכשירים פה חברים וואי תודה רבה לך אחי שנייה רגע תגיד לגבי הדירות בצפת אתה רשום אצלי אני רואה את הצפת אני כבר עזבתי את צפת עזבתי אבל אם את צריכה עזרה תגברי איתי לא חשבתי לעשות את פעלי לעשות שבת אנחנו נבוא לשם אנחנו נעשה שבת עוד בצפת אמרת שאולי שנמצא בבית הכנסת שמרית חודקים לעוד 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 אל המעיין בגדי קטן בגדי קטן יאללה בואו נלך רגע להר ציון אני שם נגיד שלום וזה ונזוז כבר מה השעה? 8:20 או ב-7 אנחנו חייבים לצאת לכיוון מה השעה? 6:20 בננות בנות, אדל, תאל, תואר תביא לי את המגאפון, אני צריך אותו עכשיו. תזרי לראש. שנייה, נט. אני אלחץ לך. לא צריך. אני רוצה גם. לא, אני אקבור לדניאל. מה, רבנו, כך. כלומר, לחכות לציבור, אמר, שנלך ביחד. טוב, רבותיי. פה, לא יודע איך מה, צד הזה, צד הזה. רבותיי, אנחנו רוצים לצעוד ביחד, כדי להגיע ביחד לדוד המלך. וביחד בעזרת השם נעשה שם גם כן קבלת מלכות שמיים ואפילו קצת ריקודים אם צריך ונפגין נוכחות ואהבה ואחווה ושלום ורעות עם כל הקבוצות עם ישראל היקר לא משנה כמה אתם מפחדים או יש לכם חששות תדעו שבורא עולם לעולם לא הפסיד במלחמות יאללה. אבל אמרת שאני אדבר. דברי. דבי. לא, זה תשאירי לי, דברו את. אבא. לא אל המעיין. תשאירו משהו של תורה. אני רוצה שאירו. טוב, הנה, אנחנו הולכים, אתם רואים, כמו שאתם רואים, אנחנו עושים תהלוכה לקבר דוד. ברוך השם. היה... סביר, בבקשה. הקדוש ברוך הוא כן, תמשיכו אנחנו אוהבים אותך
הקדוש ברוך הוא, אנחנו הילדים שלך, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, הקדוש ברוך הוא, אנחנו ילדים שלך, שזה קיווינו לו, שזה קיווינו לו. מה שהשם יחליט, זה השם קובע. לא יודע איפה הולכים, אתה מבין אותי. מי קיבל מכה? וגם אני באה. טוב, בינתיים בדרך לשם אני ככה אדבר איתכם קצת, ככה נעשה איזה... עולים או יורדים? איפה זה? איפה זה? עוד ישר? השם שמר עליי. אז טוב, כמו שאתם יודעים, חברים יקרים, אנחנו מתאחדים כאן נגד החיסונים, נגד החיסולים. שמנו גם פה אחלה צדיקים ואחלה רבנים שמדברים נגד החיסונים. לפה? מדברים נגד החיסונים, מדברים נגד מטרד הבריאות ונגד כל מה שגדולי הדור כביכול היום אמרו לנו. גם הם אומרים שלא ללכת אחריהם, כי הם בגניבת דעת, ויש את הרב פירר שהוא פשוט מכר את נשמתו לשטן, ואפשר לראות את זה אפילו לפי השם שלו, פירר, קראו לפיירר, קראו להיטלר. חברים יקרים, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בהסתרה דרך הדברים האלה, בכדי שנבין ונראה ונבקח. קודם כל, כמו שעשו את ביבי, העלו אותו בתודעה שלנו, ככה העלו את פירר בתודעה של הדתיים, ברפואה ובכאלה, הכניסו אותו למצב שאנחנו סומכים עליו, והמטרה היא לחסל אותנו בבוא השעה, בשעת אפס, שהגיע הזמן, הם השתמשו בסמכות הזאת שהם קיבלו על ידי השנים ועל ידי השיווק ועל ידי הכסף ועל ידי כל זה, הביאו אותנו למצב של לסמוך עליהם. עכשיו אנחנו, אחרי שאנחנו סומכים, כמו שאנחנו סומכים על מטרד הבריאות, שכל כך הרבה שנים כביכול עזרו לנו ובאו לטובתנו, כמו שאנחנו סומכים על גדולי הדור, שכביכול באו לטובתנו, כשעכשיו אנחנו רק מגלים שהם עשו את הפעולה ההפוכה, ורק גרמו לנו להתפלג ולהתרחק. אבל כל הדברים האלה, חברים יקרים, אתם צריכים להבין, הכל מתוכנן מראש. עכשיו אני אומר, לא שהם תכננו את זה, הם לא מספיק חכמים לתכנן דבר כזה. את כל זה מתכנן הקדוש ברוך הוא, י' כ' ו' כ', ואנחנו היהודים אמורים לפענח את כל התוכנית הזאת, ועל פי זה לעשות את הבחירות שלנו ולשים את עצמנו במקום הנכון, על פי מה שאנחנו עוברים. זאת אומרת, אין רע, אין דבר שלילי בחיים שלנו, אין דבר שיש איזשהו באמת מלכות רשעה שעכשיו מתכננת נגדנו. זה הקדוש ברוך הוא מנהל את מוחותיהם ואת רצונותיהם ומכניס להם את כל זה לראש. למה? כי הגיע הזמן, הגיע הזמן גאולתנו, ובשביל הגאולה, תצמדו לחומה. בשביל... בסדר, הוא יחכה, אנחנו עושים שמאלה עכשיו. פה שמאלה. יאללה, שמאלה, בנות. יש פה יותר חושך, אם אתה ממשיך לשדר, יש פה חושך. בסדר, שישמעו אותי, לא צריך שישמעו אותי, אני לא צריך שישמעו אותי. צריך שישמעו אותי רק. וככה, חברים יקרים, כמו שגנבו לנו את הדעת על ידי משרד החינוך, כמו שגנבו לנו את הדעת על ידי משרד הבריאות, כמו שגנבו לנו את הדעת על ידי ממשלת זדון והממשלות והבחירות, וגרמו לנו ללכת כל הזמן לבחור על ידי הבטחות שקריות שכל הזמן שיקרו לנו מבוקר ועד לילה, וכל הדברים האלה, הרי כולכם וכולנו יודעים שהכל שקר. ממתי פוליטיקאי עוזר למישהו אם אין לו מאחורי זה אינטרס? ממתי פוליטיקאי, אפילו יש, כשבן אדם משקר אומרים איזה פוליטיקאי אתה, אז אנשים יודעים שזה שקר. אנשים, ולמה עדיין אנשים הולכים? למה? ומי הם שולטים? הם שולטים בסקנים שכבר 72 שנה התרגלו להקשיב ל-120 פלגמטים האלה, והולכים אחריהם. אתם אל תהיו הכבשים, אתם הדור החדש, אתם דור אחרית הימים, אתם הדור שצריכים להבין את הדברים האלה, אתם הדור שצריכים להבין ולהיווכח ולדעת שזהו, נגמר השליטה החיצונית ששלטו עלינו, נגמר השליטה האנושית ששלטו עלינו, נגמר התקופה הזאת של שליטה אנושית ששלטה עלינו. מעכשיו נכנסת לכאן שליטה אלוקית, שליטה של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, והשליטה הזאת יכולה לרדת עלינו אך ורק אחרי שכל אחד ואחד מאיתנו יבין ויגלה וירגיש את מלך מלכי המלכים בתוכו.
את החלק הלא קמימל שמקיים אתכם. בעצם זה שם מה? אתה לוי או כהן? אני ישראל לפי מה שאני יודע, וכך טוב. נראה לי אתה תגלה שאתה איזה כהן או איזה משהו מקודש. אני, זה הכל, אומרים שישראל לוי, מאז בית מקדש אין כהן לוי ישראל, אומרים שכולה, את כל שלושת אלה יש בך. יש מיוחסים. יש מיוחסים. גם זה יש שם. אני מיוחס. גם שם אני לא אתפלא אם אני אגלה שם משהו, מה? אפשר להגיד מה? בטח, תגידי מה שבא לך, תגידי עכשיו. לא, הנה, קחי. הנה, סיימתי כבר. יאללה. די לנטיית מסכות! הופה, די לחיסולים! די לחיסונים! די לטמטמת! גם פה אין נקודה של משטרה. מה אכפת לי? אתה חושב שאני סופר אותה מישהו? אני הולך עם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ואם קיבלתי דוח, כך השם רצה, ואם לא, כך השם רצה, ואם כן, כך השם רצה. כל מה שקורה בעולם, כך השם רצה. דברי, דברי. די לחיסונים! די למסכות! די! די! הבנתם? יש פה שירותים בכניסה. יש שירותים, אני יודע, מכיר. חברים, אם לא יהיה עכשיו קליטה, אנחנו נכנסים לאזור בעייתי בקבר דוד בלי קליטה. רגע, איפה כולם? כולם באים לפה? או שהם נעצרו שם? בטח, יאללה. די לחיסונים! די למסכות! די! תהל, תגידי גם משהו, תהל. שלום! הנה, פה, פה תגידי. שלום! לא ככה, תהל. שוגעת. די לחיסונים! די למסכות! די, זהו. מספיק עם זה. כבר! טוב, חברים יקרים, אז כמו שהבנתם... מספיק עם החיסונים! לשמה? אבל רגע, צריך לקרוא להם. לך תקרא לכל הקבוצה שם. יש שם קבוצה של, גדולה של אנשים גם. אתה שומע את התרבוקות? תלך לכיוון הזה, תביא אותם לפה. אשריך, דניאל! שהשם יברך אותך, יא צדיק. שהשם יברך אתכם. בקיצר, חברים יקרים, יש לנו פה קצת בעיית חשמל, אז תצטרכו רק בלהסתפק ולשמוע, כי אנחנו בקבר דוד ואין פה אור. אנחנו במגרש. במקום האמיתי של קבר דוד, אז אנחנו הולכים לכיוון המגרש. עד מתי אבא? תגיד תתא. אוי תתא! תושיע אותנו! תציל אותנו! מה קרה? הינוקה צועק, שומע מה הנה, אימא פה, אימא רואה. הינוקה צועק, בורא עולם, בורא עולם, בורא עולם, עד מתי אתה נעלם? איי, איי, איי. תתא! אבא, תציל אותנו, צקי. אה, שם ערבית, במגרש. אבא, תציל אותנו! חיים שלי. בוא, עושים ערבית. יאללה, ערבית, יש תפילה? אימא! יאללה. לכו לאמא, כולם, כולם לאמא, לא, לא, כולם אנחנו הולכים להתפלל, יאללה. מאמי! קחי את הילדים, אנחנו הולכים להתפלל. אנחנו באים, באים. אה, השתבח שמו. שלום, שלום. טוב, חברים יקרים, אנחנו בקבר דוד, מי שמגיע עכשיו לירושלים תבואו, אני עוד מעט אצטרך ללכת כי מחכים לי לשבע ברכות במקום שיש לי נסיעה לשם עוד שעה וחצי. אז במקום הקדוש הזה. רגע, רגע, רבנו, כך. כן, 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 רבותיי, נשים בצד ההפרדה, גברים שיגיעו לכאן. גברים לצד שמאל של הרב, נשים בצד ימין של הרב, בואו. גברים בצד, פה, בצד שמאל, קדימה, גברים לפה. חברים, בואו לכאן בבקשה כולם, תודה. היי, אחד, שתיים, בדיקה סתם.
תגיד גם על... אני רוצה להגיד לכם כמה דברים. המקום האמיתי שבו קבור דוד המלך... רגע, תגיד לנשים שברמקול, בצד ההוא... נשים בצד ההוא, שאהו. ברמקול, ברמקול. נשים בצד ימיני, גברים בצד שמאלי, בבקשה. תעשו פה פנס על הרב. אני רוצה רק להגיד לכם כמה מילים. המקום הזה ניתן לכנסייה היוונית אורתודוקסית על ידי ראש עיריית ירושלים הקודם טדי קולק, וזה בבעלותם בטאבה, לצערי. מדינת ישראל הפקירה את המקום הזה, את דוד המלך, חזקיהו המלך יהודה ושלמה המלך, כמובן, כי הוותיקן שולט. אז אם הוותיקן שולט במדינת ישראל, ההחלטות יהיו שגויות נגד הדת היהודית. מנסים לשכנע את עם ישראל שפה זה לא הר ציון, אלא זה לא עיר דוד, אלא עיר דוד למטה למטה, באמצעות הקרן החדשה, הקרן ישראל החדשה, בצורה ממומנת, מממנים ארכיאולוגיה שקרית כדי לרמות את עם ישראל ולהונות אותו. זה הר ציון, ופה קבור דוד המלך באמת. הציון הוא רק ציון בפתח המערה לפי המסורת, כפי שקבע אריזל, שבפתח המערה שמים את הציון. אבל איפה הוא קבור? שמו פה מגרש משחקים, מגרש כדורסל, כדי לחסות על האמת. כי באמת, גם הגויים יודעים איפה נמצא דוד המלך, הם יודעים שזה נמצא פה, ואנחנו עומדים על המקום הקדוש הזה. פה רצינו להגיע כדי להתפלל תפילת ערבית, וכדי בעזרת השם לקבל מלכות שמיים, וכדי לעורר רחמי שמיים, וכדי לעורר... ואגב, אני שמעתי כאן משהו ואני רוצה... איפה הרב? נעלם לי פה. איזה? הרב שמואלי? לא, רק שנייה. אני רוצה... אני רוצה שתבוא לרגע, בוא שנייה. אני רוצה שאתה תדבר לרגע ותסביר את מה שהסברת לי כאן תוך כדי הליכה. אני רוצה שאתם תקשיבו לזה, כי זה חשוב מאוד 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 מאוד. בליקוטי מוהר"ן, תורה ע"ט, יש 11 קודים של הגאולה, שהשם עזר לי לפנח את זה על ידי... יש 11 קודים של הגאולה בליקוטי מוהר"ן, בתורה ע"ט עניינה. סליחה, צדיק, תעבור לצד השני. שם הוא מפרש, בוא אליי, בוא אליי. כל סדר הגאולה, משיבת ציון לארץ ישראל, כוונה שיבת הגלויות לארץ ישראל, אחר כך הבנים שלהם יחזרו בתשובה, שם יש, מופיע העניין של חזרה בתשובה, ואחר כך התגברות הסיטרא אחרא. הסיטרא אחרא תתגבר. ואחרי זה, אחדות. זאת אומרת שעל ידי אחדות שתהיה בישראל, תבוא הגאולה. כך אומר בספר המידות רבנו. על ידי אחדות שתהיה בישראל, תבוא הגאולה. ועל ידי זה נתגבר על הסיטרא אחרא. וזה לא תלוי ברבים, כמו שאמר שלמה בוריסוב, השם ישמור אותו, ואומר שמה אהבת חיים, ספר באהבת חיים, בעל ספר אהבת חיים, חכם מנשה, הוא תמיד של הרב פתיה זצ"ל. הוא אומר שמה שלעתיד לבוא, עמלק ילחם בישראל בעניין הדת ומחזיקי הדת, כן? עיקר מלחמתו בעניין הזה. ועל ידי שהתאחדו ישראל, אפילו קומץ אנשים שם, הוא אומר, בבחיות וצעקות, כן? על ידי זה התבטל הגזרה, שזה אפילו, שם אומר שזה אפילו אחר גזר דין, זה פלא. הוא אומר שאפילו הגזרה שאחרי גזר דין תתבטל על ידי זה שאנחנו נצעק, כן? אפילו המעטים שבנו, שאנחנו נתאחד ונצעק, כמו שכתוב במדרש רבה, פרשת הישב, הפסוק הזה אומר, בהיקבצם, על ידי שאנחנו נתקבץ, זאת אומרת, על ידי הצעקה שאנחנו נצעק, על ידי הקובץ, על ידי שאנחנו נתקבץ, האחדות הזאת, על ידי זה יתקבלו התפילות האלה. והוא מביא את זה באהבת חיים כמה מספר פעמים. ומפזר את זה, ואומר שהעם ייבגדו חמישה בגידות על ידי הממשלה שיבחרו בהם, כך הוא אומר. כן, מרסייך... חמישה בגידות, רש"י מפרש, חמש בגידות, כן, סליחה. רק לצורך העניין, כדי להבין מי כתב את הספר הזה, חכם מנשה היה בעצם ראש הל"ו בדורו.
ומדור הפנים. אתמול הרב מנשה המון. וכולם יודעים את זה. נכון. נכון. ולכן הדבריו מאוד חשובים, כי הוא כתב לגבי הגאולה את מה שהולך לקרוא. אז אני מבקש שתמשיך, בבקשה. ומה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו, להאמין בעצמנו, חמש בגידות. על החמישה, כן, על חמש בגידות. הוא מסביר שהמרש שיהיו חמישה בגידות, שהעם יבחר במנהיגים האלה, שהמנהיגים האלה, המנהיגים יבגדו בעם, זאת אומרת, חמש בגידות, אנחנו צריכים לחפש מי הבוגדים, חמש בוגדים האלה, זה משרד הבריאות כנראה, ועוד ועוד. חינוך, משרד לחשוב, משרד כן, חינוך. משרד הביטחון. בדיוק. כל המתרדים. אז רואים פה המתרדים. ממש פלא פלאים. גם הרבנות, אותו דבר. זהו, עד כאן, יש לי הרבה מה לדבר, אבל אני קצת מתרגש וקשה לי להמשיך, אבל בעזרת השם, הרב... אבל אנחנו לא מוותרים לך. איך אנחנו משכנעים את ה... רגע, אנחנו לא רוצים לוותר לרב שאמר דברי תורה כרגע. הרב, תזכיר, יזכיר את שמו. שלום אליהו. שלום? שלום אליהו. שלום אליהו. הרב שלום אליהו יעשה עכשיו קבלת מלכות שמיים לכולנו, כי בזכות הדברי תורה שהוא אמר כרגע, ובזכות דוד המלך פה, שאנחנו עומדים הציון הקדוש, אז בעזרת השם יתבקעו שערי שמיים, אמן. אמן! שמע ישראל! אדוני אלוהינו! אדוני אחד! שמע ישראל! אדוני אלוהינו! אדוני אחד! אדוני מלך! אדוני מלך! אדוני מלך לעולם ועד! אדוני מלך! אדוני מלך! אדוני מלך לעולם ועד! נקווה בזה שיתבטלו הגזרות ושתתגלה מלכותו. ברחמים! ברחמים. אמן. אדוני מלך! אדוני מלך! אדוני מלך לעולם ועד! אדוני מלך! אדוני מלך! אדוני מלך לעולם ועד! אנא אדוני הושיענה! אנא אדוני הושיענה! אנא אדוני הצליחנה! אנא אדוני הצליחנה! תושיע אותנו מלכות הרשעה ותעזור לנו לצאת ממלטאות רשע. אמן. תצליח אותנו שלא ניפגע. אמן. בנפשנו ובגופנו. ילדינו וזקנו, איך אומרים? הם רוצים לפגוע, הם רוצים. נערינו וזקננו, נשים עטף. ילדינו, בעזרת השם, כל עם ישראל, שלא ניפגע, בעזרת השם, נצא מזה. וחיים טובים לשלום, עדיין כי נהיה רצון. אמן! אני חייב לומר לכם שרב שלום מגיע לפה כל מוצאי שבת כדי לעשות מילה ומלכה ולנגן, והוא מנגן, והיא כנגן המנגן. ורבותיי, הוא מנגן פה כדי לעשות סעודת מילה ומלכה של דוד המלך. אז הוא קשור דוד המלך בנימי נשמתו, ואנחנו גם קשורים אליו, וזאת השם, אוהבים אותך, שלום, אוהבים אותך. גם בתפילות, תודה. גם בתפילות שעשינו נגד העניין של הנוכחות, נגד המיסיון, זה מה שעיקר העיקר. רבותיי, אנחנו נתחיל תפילת ערבית. אפשר רק שאלה משהו? כן, בבקשה. היום מדברים שעובדים עלינו אלפי שנים. עובדים עלינו, זה בטוח. ואני גם בטוח שגם לפני 2000 שנה עבדו והפכו ספרים עמוק מאוד. כן. לפי דעתי על ישו. נכון מאוד. הרבה לא נכון מה שכתוב. נכון מאוד שיש שם קונספירציה שנאמר על עמך יערים מוסוד, התייצבו לספוניך, אמרו לכו ונח חידה מגוי, ולא יזכר שם ישראל עוד. אם תרצה לשמוע על ישו, אז אני אספר לך את כל הסיפור שלו, כי אני בעבר למדתי להיות כומר. אז אני אספר לך את הכל, וכתבתי כמה ספרים, תבוא אליי אחרי זה, נדבר. רבותיי, כרגע מה שאנחנו עושים, והוא רחום, והוא רחום מכפר עוון ולהשיב ובא לשיעור. והוא רחום מכפר עוון ולהשיב ובא לשיעור. והשם אלכם במקורנו. והוא קורנו. התגדל והתקדש, שמר הבא. אמן! על מה דיברה? כרותי והמליך מלכותי ועצמך פורקני וקרב משיחי. אמן! בחייך עונוג יומך ומפת כל בית ישראל בעגלה וזמן קרית יברו אמן. אמן! יש שמר הבא מברך לעלם על מה עלמיה יתברך. תבח ותחל ותרומה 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 ותרומ
שמה בקודשה וריחו. אמן. אלא מכל ברכתה, אשר לא תשכחת אבן חמתה, אדם מרן בעל מעבירו, אמן. אמן. ורוחו מחפה, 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 ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בדברו מאריך הרבים בחוכמה פותח שערים בתבונה משנה עתים ולמזלים מסדר את הכוכבים ובשמועותיהם ברקיע כרצונו ביום ובלילה נחושת שמיר מהגורמה ביום וביום ולילה נחושת שמיר ולילה מצוות שמחוך אתה אדוני אמרו ברבים אהבת עולם בית ישראל מצוות התורה ומסור חוקים ושמועים ומדרות ומדרות ושכן נכון ומסיר וחוקך ונשמח ומדרותיך ומסותך ועוקתך לעולם בית קיים חיינו ועולך ימינו ובהם נגד ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב את עמו ישראל שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד אחד אני אדוני אלוהיכם אשר רציתי אתכם אל ארץ מצרים לכם אלוהים אני אדוני אלוהיכם אוסף אלף
מלכותך, נחת כולם עוד ומליחו ואמרו, אדוני, אם לא בעולם ועד, ונאמר כי פדה, אדוני, את יעקב ובעולם החזק מאוד, ברוך אתה, אדוני, גאל ישראל, השכיבנו, אבינו לשלום, ועמידנו, מלכנו, חיים טובים, שלום, פרוס עלינו, סוכת שלום, יחד הכלום, מלכנו, ביצה טובה מלפניך, בואו, שיינו מעליך, למען שמח והגן בעלינו, ועשר מעלינו, מכת אויב, דבר, חרב, חולי, צרה, רעב, יגור, משחית ומגפה, שבור, ועשר השטן לפנינו, מאחורינו, בצל כנפיך, תסתירנו, שמור, חיים טובים, ברוך אתה אדוני שומר את עמו ישראל עד אמן. אדוני שפתי תפתח, אופי ידי תהילתך. גדל והתקדש שמי רבה. בעל מה דיברה כרותי והמליך מלכותי ועצמך פה כנית גרב משיחי. אמן. בחייך נוב יום יכון וחדכות בית ישראל בעגלה ובזמן קריב עם רוע. אמן. אמן. ברך והשתבח והשפער ותאמר את אשר קדם. ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. אמן. כל ברך אתה אשר אתה שברך אתה בנך עושה את אמירם באלמרים. אמן. אני מבטח לצדיקים, תשקוט בתוך השלום ילך כאשר דיברת כסדה את הבטח מהר בתוך את החינוך נאה אותה בנהל עולם בבר ממנו ברוך אתה אדוני בני ירושלים צמח דוד הבטח מהר את עצמך וקרנו תרום שעדך כי לישועדך קיווינו וציפינו ובונו של עולם מבקש ממך מלכות שמיים מלכות דוד בית מקדש ברוך אתה אדוני עם עצמך קרן ישוע שמע קולנו אדוני אלוהינו אבל רחמנו חוס ורחמנו שומע תפילה. ואלה, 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 ואלה,